אז רן, כן. אני רק רוצה להגיד, אוקיי? שאני אטיל את הפרייבט סקטום על האזור הזה, אוקיי? שאנחנו נמצאים בו לפני שאני גם אקים את הטייני האט. אוקיי. אבל יש שם הכל חוץ מהקטע על הטלפורטציה. כלומר, אפשר להשתגר in and out. אוקיי. אבל כל השאר אין קול, אין אין עונה. סנסים, אי אפשר לעשות דיוויניישן, אי אפשר ואי אפשר לעשות פלנר טראבל לתוך זה. אוקיי. אוקיי? היא יטיל, הנה. פרייבט סקטור. אתה יודע מה משעשע? מה משעשע? אם יש לחש דיוויניישן שפעיל עכשיו על כל המקום, אנשים יזהו את המיקום של הפרייבט סקטור בגלל ששם זה המקום היחיד שהלחש לא פועל. נכון. אבל גם... זה אותו רעיון של להשתמש בסק חול נגד אינביזיביליטי. נכון, אבל אם יש להם משהו שכבר מזהה אותך, אז זה גם ככה נדפקת. כן, זה מוכר מדי. על מה אנחנו מדברים עכשיו? על מה מדברים עכשיו? על הנגטיב. אילה אמר, אם יש משהו שמזהה כל דבר במבוא, במקומה הזאת, אז פתאום יש נקודה שהיא ריקה, אז יבינו ש... טל שם קסם ושם אנחנו נמצאים. מצד שני, אם היה כבר קסם שמזהה כל דבר בקומה הזאת... זה לא יכול להיות קסם שזהה כל דבר בקומה, זה יכול להיות קסם שמזהה חרקים בקומה. אז רגע, אין לנו פידבק מאזור מסוים. השאלה אם אתה יודע שיש, האם יש לך פידבק בכללי על האזור הזה? השאלה אם בכלל יש לך שאלה? זה לא נראה אזור שמישהו אי פעם טיפח עם כמות הקורי הקווי שיש פה. מה הסיכוי שהאבורוס ינסה לייצר קסם שמזהה חרקים? בטווח גדול. למה שלי הוא יעשה את זה? כדי לדעת אם נכנסים לו חרקים למגדל. כי זה מגניב? אני לא חושב שנכנסים הרבה חרקים לדיימנשנל דור בממד אחר. I don't know that. אני פשוט מניח, אתה יודע. You know what they say about who, someone who was you? You know, no, you know what happens when you make an assumption. You make an ass out of you and umption. בקיצור, אני פשוט לא רוצה שהיא תדע בדיוק איפה אנחנו. זהו. איזי פיזי. היא כבר יודעת איפה אתה, היא עוקבת אחרי. לא בהכרח. אוקיי. אני בטוח שיש לה מעקב. לפני שנתחיל באמת, רק רציתי להגיד ש... אני חושב שמה זה היה, זה כמעט שעה, אני חושב אחרי המשחק האחרון, אני ואילן דיברנו רק על המגן הזה. והחלטתי בסוף לשנות אותו. עכשיו יש לך באינבנטורי חפץ שנקרא Blazing Bulwark. הוא עדיין attunement. אבל הוא דבר שלנו פלוס 3 שילד שמתפקד גם כפליים טאנג וואפן. אינטרסטינג, בואו נחפש אותו. כלומר, הנה מצאתי. כן. שתעלה בלהבות? כן. זה מגניב. זה אשכרה שווה אטונמנט. רגע, אמרת שהפלוס 3 הוא בנוסף לבונוס הרגיל, כלומר הוא פלוס 5? כן, שילד פלוס 3. הבנתי. שילד פלוס 3 אומר שלשילד יש אינצ'אנטמנט של פלוס 3. שילד רגיל זה פלוס 2 AC. נכון. אז אם תחליף, אם עכשיו תעשה אנקוויפ לסנטינל שילד ותעשה אקוויפ לזה, זה אמור לתקן לך את ה-AC. או שתעשה אקוויפ לשניהם, שלא תוכל להרים דברים מהרצפה. כמו להוציא דברים מהכיסים. אבל אתה וורקאסטר, אז תוכל להרים כלי חשים. אלא אם כן יש להם material component שהוא consumed. Cast flames, yeah, the bright light. זה בטוח שרוב ה-consumed לא באמת דורשים... טוב, רק בדקתי את זה, אבל כן, ברגע שאתה עושה לזה
מחליף בין המגינים, אז עובד כמו שצריך. עדיין טוען לי על 53%, אני לא יודע. אתה עדיין לא הגעת למפה? לא, אני עדיין על 53% כל הזמן הזה, אני שוקל לעשות F5. תעשה ריבוט. לא, F5, לא ריבוט. לדף. תשלח לערן פקודת ריבוט למחשב. סבבה. עשיתי איזה קצה לאנשים שביקשו ממני משחקים, פקודת ריבוט בשם גיימס. הוא פליימטאון שילד, אז הוא לא עושה טונה של פייר דמג', אבל הוא מגן פלוס 3 שעושה פייר דמג'. מתי הוא עושה פייר דמג'? הוא מתפקד כמו פליימטאון, אז אתה מחזיק אותו, זה בונוס אקשן כדי להדליק אותו, כדי להגיד את המילה שלו, whatever, ואז... זהו, בגלל שאיכשהו מתואר, יש עליו כאלו חוטר שיניים לכל כיוון, אז אני יותר מתאר שעושים איתו ככה, ואז עושה סלאשינג דמג' ופייר. אוקיי, סלאשינג דמג' פשוט חוטר איך אנשים למגן קפטן אמריקה עושה להם ככה. שתי די שש פייר? לא, בגלל שהוא מגן הגדרתי זה כשתי די ארבע פייר. זה עדיין טוב. אוקיי. כאילו, וכמה סלאשים שמת לו? אחד קוף ארבע, זה מגיע. קוף ארבע סלאשים, ושתדי ארבע פייר. כן. אז שלוש די ארבע סך הכל זה נפלא, זה יותר טוב מגרייטסורד. זה יותר ממוצע מגרייטסורד. אני מחשיב את זה בתור יותר טוב. זה נחשב לתוך העניין... על גרייטסורד. רייצור של פליימטאנג עדיין היה חזק. אני מניח? מה? כן. אתה נחשב פרופישנט? פרופישנט בשילס, כן. אז אוקיי. כן, כן, אוקיי. אם השאלה היא האם צריך פרופישנט בשילס כדי להשתמש בזה כנשק? כן. הבנתי. אוקיי, אבל סבבה. אני חושב ששכח שעל משהו שלא שמעתי. זה... תלך לרגע, נראה לי שהוא אמר משהו על זה. מה? אני רק מוציא את המרק. כן, אמרת שאתה מכין מרק, זה מאוד נחמד. מרק? לא מכין, מחמם. מרק מרק שבאוויר. טוב, אנחנו עוברים לזה הבא. אוקיי, אני צריך למחוק את מה שכתבתי, רן. עכשיו זה לא מגן בומרנג ששייך לו... רן, אתה... זה מגן פלוס שלוש... כן, רגע, האנצ'נטד בונוס גם חל על המתקפה? מה זאת אומרת? הפלוס שלוש גם חל על המתקפה שלו? לא. או רק להגנה שלו? לא, זה בונוס הגנה. האמת שזו שאלה מאוד טובה. זה שאלה חשובה, אבל לא, זה לא תופס את ההגנה. רגע, אבל זה עובר Magical Resistance? כן, לא, זה נחשב Magical Weapon. כן, כי זה Magical Attack. Magical Chill, אבל אתה לא מקבל פלוס 3 Magic. לא, אבל גם הנזק שלו הוא נזק קסום. הנזק שהוא עושה הוא נזק קסום. נזק... האש. הנזק אש הוא נזק אש קסום, אז השאלה אם הנזק כן. סלאשינג הוא נזק קסום. כי אתה לא מקבל פלוס 3 נזק. על השילד פלוס 3, כי זה פלוס 3 מגמה, לא להתקפה. אבל אני אגיד לך מה, לדעתי זה גם נחשב קסום כי המגן עצמו קסום, אז אם אתה תוקף איתו זה עדיין קסום. הגיוני, אבל אתה יודע, זה מין... אני לא חושב שאפשר שזה לא יהיה ככה. כל ההיגיון של נזק קסום זה שהוא מגיע מחפץ קסום, המגן קסום. אז אם אני דופק בך עכשיו עם חתיכת... עם מקל קסום, זה נזק קסום. הוא צודק, הוא צודק, גם אני היום התחבטתי עם זה במשהו שכתבתי של, היה כתוב Magical for the purposes of overcoming magical resistances או resistance to non-magical damage. אני חושב שכל חפץ שהוא קסום עושה נזק קסום, גם אם זה סתם מקל שעושה אור או לא יודע מה, זה עדיין מקל קסום. אוקיי, אם היית אומר לי, אם היית אומר לי, היי, לקחתי מגן הדבקתי לו כמה סכינים
ואז עשיתי אליו אינצ'אנטמנט של פייר דאמג' אני אגיד לך לא, הסלאשינג דאמג' הוא לא קסום, אבל ספציפית המקרה הזה בגלל שהוא תכלס סוג של ארטיפקט, כן, הנזק קסום. הבנתי, אוקיי. אז רגע, אז אם אני, נגיד, סתם יש לי מקל שלא יודע מה, שעושה אור או משהו כזה, אם אני מרביץ איתו למישהו זה עדיין נזק רגיל, נכון? כן. כי זה לא קסום בתור נשק, אלא פשוט קסום. זהו, בגלל זה זו השאלה, זו שאלה מעניינת גם בעצם להציב, כי זה המקום של הביניים. טוב, טייני האט, ואנחנו נחים בינתיים. כמה אתם נחים? אז אולי שווה לו את התיאור של המגן. נו, איך אומרים את זה? פריביוסלי און. עברית. פריביוסלי און. הפעמים הקודמות. פריביוסלי און, אוקיי. אחרי שמצאנו את אותה יציאה, את היציאה הדרומית, החלטנו לחקור את שאר היציאות בחדר עם עם הפריזמטיק ספרי שטיפה עשה לנו רע, אבל יצאנו מזה בסדר בסופו של דבר. היינו בחלק המזרחי, ירידה כלפי מטה שהחלטנו לרדת בה. שם, על רצפת זכוכית, עם תחתית מלאת חומצה, נפגשנו בשני יוגלוף שהחליטו לתקוף אותנו, אז הרגנו אותם, זה מה שעושים הרפתקנים. אבורוס גילה דלת סודית, והחלטנו, טוב, בוא נשתגר לשם. ראינו כמויות פסיכיות של קורי הכביש, אז ניקינו אותם, ואז פרסנו בור, אמרנו, מקום נחמד לבנות בו לילה. אם הכבישים היו פה, זה כנראה אין פה שום סכנה, כמו עם דוד המלך. אני לא מכיר שום דוד המלך, אבל אני לא יודע איך זה קשור. אני אספר את הסיפור אחרי המשחק, מקסימום, אם אתם לא מכירים. והחלטנו לשתות שם. בדרך נמצא מגן קסום על האזור. רגנר בחן אותו ואמר, יש בזה אש, זה מגן מגניב, אני לוקח. והוא לקח את המגן. זה שייך לוורדור. כיאה לפורג' קלריק אמיתי, שמזהה חפצים רציניים. זהו, בגלל זה שייך לו? בגלל שאין, גם על זה דיברנו פעם קודמת, בגלל שאין שום פורשדווינג, אין שום הסבר, אין שום קשר בהרפתקה מכאן והלאה, לא משנה של מי המגן. המגן נקרא בלייזינג בולוורק, וזה מה שהוא עושה. איפה מצאנו את המגן? פה. פה בחדר. תלוי לקיר. נכון. נכון, נכון, תלשנו אותו מכאן. ככל הנראה אליסטר שם אותו שם, והקטוריה לא מודעת לזה, כי המקום עתיק. כן, טוב, אז אני למחוק את זה שזה שייך לוורלורד גמדי, או ש... כן, זה לא וורלורד, זה אולי גמדי, אבל לא משנה. אבל רגנר הוא גמד, ואחר שייך לרגנר. זהו, אבל למען, אני חושב שאני רציתי להגיד לכם את זה, אבל בגלל שרגנר אני מרגיש יותר בסדר עם זה שאני אומר לכם את זה, בגלל שהוא זיהה את המקום, החדרים האלה נקראים The Displaced Vault. אוקיי. זאת אומרת, רגע, גם נהיה שזו נהיה גמדית אמיתית החדרים האלה. זהו, שרגנר באמת שם לב למעבר בין זה מחכה גמדים לזה באמת נבנה על ידי גמדים. אז המסקנה היא שמישהו באמת לקח את זה מאיפשהו ושם את זה פה. למה? למה שמישהו יעשה את זה? מישהו רצה כספת של גמדים בבית שלו. רגע, אני יכול כספת של גמדים בבית שלי? כמה עולה לקחת גמדים ולהקים כספת? גמדים. אם אתה רוצה, אני יכול להוציא לך הערכת מחיר. אגב, בהתייחס למנוחה, עכשיו אצלכם צהריים מאוחרים, פחות או יותר, ככה זה מרגיש. אפשר בגדול לנוח כמה שעות ולצאת מבחינתי. אני רוצה קצת לחדש לחשים ולעשות זה. באמת נלחמנו הרבה מאוד בכמות שעות הקטנה שהייתה לנו היום. מה? נלחמנו המון. שרפתי מלא קסם. דרך אגב, רגנר, אנחנו עכשיו נחים. אני אשמח אם תוכל לקחת את 100 מטבעות זהב האלה ולהפוך אותם לאבק. אני מניח אבל שזה לא יחשב לי בתור שורט רסט, אז אני לא יכול לעשות את הטיונמנט, או שאני עדיין יכול לעשות את הטיונמנט ולעשות את הדבר הזה בו זמנית. למה מספר שעות? אז החלטה שלכם. אוקיי. שור, תן לי רק שעה לעשות את הטיונמנט. אין בעיה. אוקיי, אז שעה ראשונה אני כן אנצל אותה לעשות את הטיונמנט
למגן, ואני עושה אנטיון לנוק אוף פרוטקשן. אם אתם רוצים ששיר תעשה משהו, היא צריכה מינימום 4 שעות לנוח. אוקיי. אני כאילו, תראה, אין לי כמעט לחשים, והלחש רמה הכי גבוהה שלי הוא pretty useless כרגע. אז אני... מה, זה סינגריישן יכול להרוס את הדלת הסודית? מחר, ואז נתחיל לחקור. אתה רוצה לראות אם אתה מוצא איך פותחים את הדלת הסודית הזו, אולי זה מהצד הזה? יכול להיות, זה רעיון טוב. נדבין גם איך פותחים את הדלת מפה, ולא שנצטרך להשתגר כל פעם. למרות שלא מפריע לי שזה אזור שרק אנחנו כרגע יודעים. אז תבחן, תראה אם אתה מוצא את המנגנון לפתוח את הדלת מבפנים, כי בחוץ לא ראית. אני רואה שנצטרך לעשות קצת עבודת עריכה על הפרק הזה אחר כך. מה עשיתי? אני התנתקתי לרגע, לא שמת לב? לא, לא שמנו לב. אנחנו מדברים את עצמנו, אולי אתה לא יכול לסובב סביבך. אני מניח אז ש... אז אברוס יכול... אירן, אז אברוס יכול למצוא את את המנגנון לפתוח את הדלת הסודית הזאת מבפנים, כי הוא לא מצא אותו מבחוץ? גלגל אינבסטיגיישן. שוב, אני אגלגל אינבסטיגיישן. ביתרון או לא ביתרון? מה זה? איי אוף מיינוצים, דברים קרובים. על מה היתרון? על זה שאני מתחפש מסתובב ומסתכל, עין. על דברים כבר קרובים? כן, אני... כן. זה דברים קרובים שאתה יכול לראות. כן. מקווה שזה לא מנגנון מבוסס ריח. כן, זה לא מנגנון מבוסס ריח. אני בטוח שאנשי כלב משתמשים בהם. רגע, למה זה... זה צריך להיות עוד פלוס 5, כי זה אינטליג'נס, או שאתה רוצה שאני אטיל עוד פעם. אתה עשיתי את זה במקום אינבסטיגיישן. אוקיי. אז 25 סך הכל. כן. אתה שם לב שהדלת שאתה מניח אמורה להחליק למעלה או למטה כדי להיפתח, היא בעצם יותר רחבה מהחדר. זאת אומרת... כשהיא נוגעת בקירות, הקירות הם יותר רחבים מהחדר, היא... איך אני יכול להסביר את זה? זה מובן או שאני צריך לנסות שוב? אז תנסה שוב. זה כאילו, יש את החדר, אבל הדלת היא בערך ככה. היא יותר גדולה מהחדר. אי אפשר אפילו להשיט ידיים ולמצוא את הקצוות שלה. זאת אומרת, אפשר לראות בבירור מהצד הזה שיש שם דלת, למרות שהיא... אם תסתכל בצורה מעורפלת דרך עיניים עצומות, אז זה יראה כמו הקיר, אבל אין גישה לשום מנגנון פה. זה ממש מוזר שאתה בונה כספת ולא נותן דרך לצאת מתוכה. אתה יודע שככה עבדות כספות באמת, נכון? יש רוב הכספות, אם אתה נתקע בפנים, אתה תקוע. כן. הייתי מצפה מהגמדים לבנות כספת שתוכל לפצט מתוכה. לא, מה שיותר מודר שאין דרך לפתוח מבחוץ ואין דרך לפתוח מבפנים. היי, אתם לא ראיתם דרכים לפתוח, זה לא אומר שאין. אני מדהים. אולי פורס לא ראה משהו, זה לא קיים. כן, בדיוק. טוב, תגיד לנו רן שעברה שעה. מה? עברה שעה בהצלחה? כן, בטח. אתם רוצים אז להעביר את כל הארבע שעות האלה? רגע. יופי, אני לוחץ על המקדלת הלא נכונה, ואני לא מבין למה... בואו, אני גם אעשה ארקן ריקאברי, שיהיה לי... רגע, לחצתי לונג או שורטרס? אני מנותק. אתה חושב שאתה מנותק. עכשיו אני מחובר. אמרתי, השרת אצלי, אז אם אני מתנתק, אתם סובלים. זה מראה לי שאני עדיין מחובר. אוקיי, ועכשיו... אני לראות אם הלינקים השתנו. הנה זה. אאו. איפה זה?
איפה זה? אני ראיתי את זה לפני רגע. לא נראה שזה השתנה. פשוט רפרש. איך אמרת השם של המגן? של מה? המגן? Blazing Bulwark, שמתי אותו מעל הסנטינל. כדי שאם תרצה אתה יכול להדליק אותו, הוא ישלח לך וורנינג, אבל זה אמור לעבוד. רגע, אנחנו רוצים פשוט לצאת אחרי ה... רגע. כאילו, שיר, את עכשיו, כמה שעות לפני שאת באה ותאונה מספיק? עד הסוף, יותר מדי. אז אנחנו לא רוצים לנוח מנוחה ארוכה, או שאנחנו... כן, אנחנו רוצים, רק כרגע אנחנו... אז אם אתם רוצים מנוחה ארוכה, אפשר להגיע עד לשם. שאלה מה אנחנו רוצים, אנחנו יכולים ללכת לצד שני, לחקור גם, ואז להשתגר לפה עוד פעם. מה שזה עולה לך קסם כל פעם, זה לא זול. למה לא מוצא זה? כאילו עוד שלוש שעות אני יכול ללכת לבד לחפש ואז לחזור לפה ולא לכם מה ראיתי כדי שמחר נסיים עם זה. אני לא אוהב את ה... אני אסתובב לבד. בעיקר לא פה. אז נחכה למחר? כי אחרת זה לא באמת אפשרות. אם... רגנר, כמה אתה עם הלחשים שלך? אני אגיד לך? דודודודודו, אני חושב שאני גם הרבה. לא מזוויע נגיד, אבל לא משהו. אוקיי, יש לי לחש אחד רמה 6 עדיין. אוקיי. שני לחשים רמה 5, ולחש אחד רמה 4, 2, 3. אם אני אכנס לקרב גדול זה יכול להיות קצת בעייתי, אבל... לא רק סך הכל, שניים רמה אחת, אחת רמה שתיים. אני יכול להשתתף בעוד קרב? גם אני יכול להשתתף בעוד קרב. אם אנחנו רוצים, אני יכול עוד קרב אחד. יש לי 2-3, 2-4, 7. שלוש אחד. יש לי עוד. 7, 4, 5, 8, 9. 3 קסמים רמה 4. טוב, אז בואו נחליט מה עושים. כן. אלם, מה מצבך עם קסמים? כמעט כלום. אז כמה שעות... יש שיגור אחד. כמה אתה צריך בשביל להיכנס לקרב אחד? ולשמור את זה שיהיה לך... כמה שעות רסים אתה צריך? עוד שלוש שורט רסים אני יכול לעשות משהו בקרב ונשמור לו אפשרות בריחה, אבל משהו אחד בקרב נראה לי נעשה לונג רס וזהו. כן, נשמור לי שנעשה לונג רס. המוזיקה פשוט התחילה להשתגע. אני חושב שאם אתם עושים, אם אתם מתחילים באמת לקחת את הזמן, אז סוריאל לא שורד, הוא מתנדף. כן, ברגע שעשינו את הלונג רסט סוריאל נעלם, השורט רסט סוריאל נעלם ברגע שעשינו. אוקיי, מבחינתכם הכל סגור פה, לא צריך להיות שום בעיה פשוט לעצור ולנוח. פחות או יותר חצי שעה בתוך המנוחה שלכם. אני חושב ממש מעל הראש של אברוס נפתח מין כזה חור בחלל. יש לו, הוא נראה כמו, רק תזכרו את זה, נראה כמו פורטל קסום עם טרימינג של כחול וכסוף, ואי אפשר, אתה מסתכל למעלה, אתה לא ממש יכול לראות מה יש מעבר לו, אבל הוא נפתח לבערך שנייה, נופל ממנו החוצה משהו שנראה כמו סקרול קייס, והוא מיד נסגר. אוקיי. רגנר צועק רימון, והוא נשכב על זה. זה נופל, like, literally into Avaros's lap. זה לא הגיוני. אז רגע קופץ על הירחיים של Avaros. זה יש כיפה, זה צריך ליפול מהכיפה.
נראה לי שזה נפתח בתוך הכיפה. כן, זה נפתח פחות או יותר מעל הראש שלך. אה, וזה חודר את הכיפה גם. זה בתוך הכיפה. הוא לא חדר את הכיפה אף פעם, הוא נוצר בתוך הכיפה. הכיפה עובדת רק 90% מהזמן, אז... 99% מהזמן, אתה לא יודעת משתמש בזה כמו שצריך. כיפת ברזל. רוב האנשים לא משתמשים בזה כמו שצריך, אז אתה קרוב ל-86. 90% מהזמן זה פועל 100% מהפעמים. אוקיי, אני ארים את זה ואני... אפתח? בפנים, למען האמת יש לך פה אחלה תאורה בגלל שיר, אז בפנים יש משהו שנראה כמו כמה דפי נייר מסובבים בתוך הקייס ובקבוק. אוקיי, רגנר, אתה יכול לבדוק את הבקבוק? שור. אתה שולף את הבקבוק מתחתיו יש עוד אחד. אתה חושב את הבקבוק הזה, הוא נראה כמו, אתה חושב את זה כמו שקור ריפוי, מבחנה יחסית קצת שמנה, מלאה בנוזל אדום. מנצנץ. כן, ככה זה נראה. וואה, אוקיי, רגנר? אני בינתיים אקרא רגע את הזה. גלגל קול תסרים. אני בינתיים אקרא לידנטיפיי. הדבר הראשון שאתה שולף, אתה שולף מה שנראה, אתה תופס דף ושולף, יש לך ביד דף אחד, רואה שבפנים עדיין יש עוד, אתה פותח את זה וכתוב שם, בזמן שרגנר עושה אידנטיפיי, אנחנו שומעים את הוויס אובר של אברוס כזה בראש שלו, מקריא לעצמו את זה, או מקריא לכולם אם אתה בוחר. את זה, כי אברוס מעביר את זה בראש לכולם. אוקיי, אז אתה מכיר את זה לכולם, אבל כולם שומעים את הוויס אובר של אברוס כזה... משהו בסגנון של... אוקיי, אתה רואה, הכותרת כתובה, בתקווה זה מגיע למקום הנכון, יש שם כמה משפטים שמישהו מחק די באלימות, ואז כתבו ביד שנראית לך מאוד מעוצבנת, שכתוב שם, אנחנו כבר 3-4 ימים מנסים לשלוח לכם את זה ולא מצליחים. אז בתקווה, לא, זה כמו יומיים, בתקווה הפעם הזאת תצליח. מצורפים ניסוי חדש בשיקולי ריפוי ש... שעשינו וחושבים שיעזור לכם, זה שיקוי שמתחדש עם הדם של האויבים שלכם. אל תשאלו, זה עובד. והשיקוי השני, וכזה, ממך ככה אתה מגיע, השיקוי השני, ואתה שולף את המבחנה הזאת, היא נראית מבחנה עצפונית, אבל היא מכילה בפנים נוזל זהוב שמתערבל בתוך עצמו. המבחנה השנייה היא למקרה חירום. אם אתם באמת נתקעים במצב שבו אין דרך חזרה, תשתמשו בזה למי שמצב הכי גרוע. מצורפת גם מגילה כמו שביקשתם, ואז כתוב שם, לפחות הרבה המשפט הזה עוצר שם עוד כמה מחיקות, ואז ביד יותר עדינה כתוב בשם כל האלים תזדרזו כבר, ואז חתום למטה מצד ימין לירל סילברהנד. אני חושב שסילבי כועסת. אוקיי, אוקיי, טוב, אנחנו... אני חושב שגם יהיה גם חתום על זה כזה, אולי אפילו בצד קצת, מתחת וקצת אחרי, וויר הספר. רגנר, אתה מזהה מה זה השיקוי השני? אחד אדום, האדום מתחדש עם דם אויבינו, ואחד מהזהב הוא למקרה חירום בלבד, ולהשתמש על הגרוע מכל.
על מי שהמצב הכי גרוע, על היצור הכי גרוע. מה אידנטיפיי אומר לי? על השיקוי הראשון? כן. סופיריור הילינג פורשן. אוקיי, והשני? השני... אתה לא מקבל... הוא מאוד... הוא מורכב. אתה לא מצליח להבין בדיוק מה באמת יש שם בפנים, את המרכיבים הסודיים או משהו כזה, אבל אתה כן מבין שזה שיקוי התחדשות. ריאנו רג'נריישן? זה מה שאני מקבל מהאידנטיפי? שיקוי התחדשות? כן. רגע, מה אמרת בנוגע לדם אויבינו? הסופיריור הילינג פושן מתחדש כל פעם שאתה ממלא את זה בדם האויבים שלנו. אז אני צריך שתגידו לי מי לוקח את זה. אז אנחנו צריכים לתפוס את אחד מהאויבים שלנו חי ולקשור אותו בתוך הבור. נכון. קודם כל... אוקיי. קודם כל, זה שזה מתחדש בדם אויבינו זה נשמע כמו קסם מרושע. אבל סילברן שלך את זה. אז המקור זה מיסטה. זה טוב. אנחנו בטוחים שסילברן זה זאת שלך את זה? היא חתמה. אתה יודע... עברו אותו. אתה יודע שזה מכתב חתום על ידי מישהו לא בהכרח אומר שאותו אדם הוא זה... סמל של אפו. אבל אני חושב שאתם תזהו לפחות... אם אתם לא מזהים את הכתב שלה, אתם כן תזהו את הכתב של בלקסטאף. אני זה את הכתב גם של סילברהן, כי אם אני אזכיר לך, אירן, אנחנו בילינו הרבה זמן במסמכי עירייה, בדברים כאלה. כן. לא כל דבר היא חותמת. לא כל דבר חותמת, אבל בזבזתי מספיק כמה ימים בעירייה. בטוח ראיתי מספיק דברים עם הכתב שלה. כן, אוקיי. אז כן, אתה יכול לזהות, זה נראה כמו חתימה שלה. אתה בודק את שאר התוכן? כן, אני אתחיל לבדוק את שאר התוכן. אתה שולף משם מגילה מגולגלת, שרק מלהחרים אותה ולהחזיק אותה, אתה רואה שהיא חתיכת מגילה. כשאתה פורס אותה, היא ארוכה. אוקיי. אתה לא מבין את הלחש. אוקיי, אז אני אתחיל... אני אנסה להסתכל, אולי אני מבין? שוב, אני בטוח שאת, עם הגלגול המדהים של הארקנה שלך, תוכלי לגלות... לא, אבל זה יכול להיות לחש של סורסרס, ולא של וויזארדס. יכול להיות. או של וורלוקס, ולא של וויזארדס. של קלריק ולא של וויזארד? אז אם אתה רוצה מראה את זה לשיר, זה כזה המון המון גם דברים שהיא לא מכירה. רגנה... תביא לראות. זה נראה כמו לחש. ו... אני אסתכל. אני חושב ש... אולי במיוחד לרגנר זה... יקלוט את זה מאוד מאוד מהר. זה נראה כמו לחש דיסיניגרייט. לא, זה... מס היל. זה מה? מס היל. רגע, זה מס קיור וונד או שזה מס היל וורד? אתם... או מס היל. אתם ביקשתם מגילה מדרגת 9. מס היל. אוו. That's a serious shit. לא ידעתי שיהיה. אני מופתע שהיא אשכרה הביאה לנו, אבל אוקיי. אוקיי. טוב, יש לנו כאן כמה דברים ממש ממש טובים. אז אני אקח את המגילה, אני מניח, כי אני היחיד שיכול להטיל את זה. כן. אתה תצטרך להטיל ארקנה? כנראה. כן. לא, אתה מטיל מג'יק. רגע, הוא מטיל ארקנה או מג'יק? מה זה להטיל מג'יק? כאילו את ה... את הספל... את הספל קאסטינג. ספל קאסטינג, כן. אם כבר ספל אתה, לא ספל קאסטינג, כי הוא אמור להיות פרופישיונט. כל הדברים האלה. כי כאילו זה אין use magic device, אז כאילו מה זה מוגדר? לא, זה לא use magic device. לא, זה קאסטינג הספל פרום אסקרול. יש לזה ממש הגדרה. כן, זה קאסטינג הספל פרום אסקרול. אני חושב שזה צריך להיות הספל קאסטינג הבינתי שלו. אפשר פשוט לבדוק שנייה ב... אני מחפש. וואו, זה מטורף. אתם יודעים כמה יצורים אפשר לבחור במס היל? כמה? Everyone. אינסוף. כמה? Everyone. כל מי שאתה יכול לראות אותו, אתה יכול לקבל את זה. וואו. ספל סקוט. ספל קאסטינג אביליטי צ'ק. כן. אוקיי, כלומר, יש לך סיכוי של...
אתה צריך לגלגל 19 כדי להצליח בוויזדם. כן, אתה צריך 19? למה? מה אתה צריך? כי 10 פלוס רמה, זה ה-DC. כן, אז הוא צריך לגלגל 14, לא? לא, כאילו תוצאה של 19. אה, נו, לא, חשבנו קוביה. הקוביה, רגע, למה? אה, לא, וויזדם שלך 18, אתה צריך לגלגל 15 ומעלה. כן, צריך 15 בקוביה. אה, זה בלי פרופישנסי? זה בלי פרופישנסי. אבל הוא יכול לשים על עצמו גיידנס לפני שהוא מגלגל. יכול תור אחד להטיל עצמו גיידנס, תור הבא להשתמש במגילה. יכול לעשות את זה? אני יכול לעשות את זה, אבל זה יהיה מאוד מעצבן. כי א', גיידנס זה... כמה חשוב לך להבטיח, כמה חשוב לך להבטיח שאתה לא תצליח? כאילו, המגילה נהרסת אם אתה נכשל. אוקיי, קודם כל... הדבר הזה לא, גם אם אני מטיל גיידנס זה לא בטוח יצליח. לא. מעבר לזה, אם אני מטיל גיידנס, גיידנס זה גם קונצנטריישן, וזה גם יערוץ לי לחסי ריכוז. קיצור, זה הולך להיות ממש מעצבן אם אני צריך להטיל את זה. זה משהו שאתה מטיל שהמצב הוא מצב חירום. זהו, זה... אני, הסיבה ש... אוקיי, הסיבה האמיתית שנתתי לכם את זה, זה כי זה גם לחש הייל מרי, וזה כנראה... המגילה הזאתי והספלסלוט שתורם נתן לך זה כנראה הדבר הכי כרגע שיבטיח לך כניסה לטיפה. למה? יש לי את הזה. יש לו את המגילה, יש לו את הגדר של הגייט. הגדר של הגייט. זה לא נחשב לטיל לחש. זה לא נחשב לטיל לחש. לא, זה להשתמש בחפץ. אבל חפץ, אבל עדיין עכשיו אתה לא... רגע, אז אם אתה משתמש בחפץ כדי להטיל את זה, מישהו לא יכול לעשות לך קאונטר פל על זה? זאת שאלה מעניינת. לא, אתה עדיין מטיל לחש. רגע, אני חושב שזה, אני חושב שזה מאוד תלוי באיך זה מנוסח. מי? ואני לא זוכר איפה. האינטרנט שלי לא אוהב אותי היום. הם שמנו לב. רשום, רשום על ה... על ה... זה, you can cast... The gate spell with it. איפה הדבר הזה? אני לא מוצא אותו, סליחה. Candle of Invocation. זה נמצא ב... לא יודע אם הכנסנו... לא הכנסנו אותו פה? אוקיי. לא הכנסנו את זה. המשפט האחרון. אלטרנטיב. אוקיי, אז כן. אז כן. אני יכול להטיל Mass Cure Wounds? לא, זה עוד ברשימה שלך. אז לא זה, כן, זה לא, זה רק הגייט. אז אתה צריך לקחת, אז אתה צריך לקחת את, או שאתה צריך לקחת את ריגנר איתך לתוך הזה. אז שהוא לא יכול לעשות את זה. הוא יכול לשים אותך בתוך התיק שלו. ואז לשלוף לך את הראש ושתתים. או, בפורטבול לא התכוונת. לא, לא, בתיק שלו. יש שם מספיק מקום ליצור אחד מידיום. כן, אבל לא בשביל לעבור דרך הפתח. זה מסנג'ר באג, דרך כזה גודל. בסדר, יטיל עליו לפני זה פוליגורף או רדיוס. אלם, למה קשה לך שנשתמש בפורטבול הול? כי איפה הוא יפתח את הפגיעה שם בכלל? מקום לפתוח את הפורטבול הול בפנים? לא. בדיוק. אין מקום... אתה יכול לשלוף את הראש מחוץ לתיק. זה מרחיק את כולם, ברגע שאני מתחיל את כל התהליך זה כאילו מרחיק את כולם. אני לא יודע, לא, אני אסביר לך, אני אסביר לך, מה שאבו צריך זה להכין in large reduce באותו יום, לשים עליך reduce או על התיק in large. טוב, בוא נתרכז במה שאנחנו עושים עכשיו. אוקיי, בוא נתרכז, איך אנחנו עכשיו? טוב, מה אמרנו? מי לקח את השיקוי? איזה מהם? של הריפוי, אני מניח. השיקוי ריפוי החדש. יש שתיים, יש התחדשות ויש סופיריור הילינג. מי לקחת השיקוי ריפוי החדש? שאני אדע למי לשים. סופיריור הילינג. נראה לי עדיף לשים את זה על אברוס, כדי שהוא יוכל לזמן לנו אנסין סרבנט במהלך קרב להשקות אנשים. שור. קיבלת אברוס. שים לי את הסופיריור הילינג פושן. אוקיי, ושיר מבחינתי את יכולה לקחת את השיקוי השני. את השיקוי של הריג'נריישן אני יכולה לקחת, ואז אם אתה נפצע אפשר לשים את זה עליך. אם אנחנו נפצעים אתה יכול להחיות אותנו. בדיוק. אוקיי, נשמע הגיוני. אז שיר תיקח את הזהוב. אני רואה שהגענו לשעה 4, עוד מנוחה קצרה. נהדר, אז שיר בתכלס יכולה להיות שתי מנוחות קצרות ונמשיך במקום... יכולה? שיר היא מהדמויות שכזה, אני צריכה... כמה מנוחות קצרות, ואני בסדר.
אוקיי, אם היה לנו, רק אם היה לנו רוב, הוא לא היה צריך לנוח בכלל, פשוט אומר, טוב, אני מוכן. אוקיי, בוא נעשה שורט רסט, אני מתאים לעשה את מה שעברוס ביקש, אני אעשה לו עוד אבקת זהב. תנק יו, אני אשמח. אני צריך אבקת זהב. רוצה עוד אחת? לא, אני צריך 100 גולד של אבקת זהב. יו, קיבלת. תנק יו. אני אפילו לא צריך להשתמש ב... אבקת זהב, כאילו... לא, לא צריך לגלגל את זה, רן אמר, אז... פעם אחרונה. אז הנה, קיבלת. עכשיו, שעה האחרונה שאפשר להפקיע במה שהם רוצים. אוקיי, שיר כרגיל נחה. דרך אגב, יש לנו פושן אוף קליימינג, מישהו רוצה את זה? מישהו רוצה מה? פושן אוף קליימינג. תבין? אני אקח. קח. סבא, אני אוסיף לי פושן אוף קליימינג ואתה תוריד משלך. טוב, יאללה, אז עוד קורט רסט אחד צריך. יש לכם משהו לעשות אוברס? לא נראה לי. לא. אוקיי, אז בוא נעביר עוד שעה. אוסיף לי את הפושן? כן, אוסיף לי את הפושן. יופי. אני תוהה אם להיות מרושע. אתה אוברס, אתה לא איבל? אני... I am evil. I am evil! So be evil! Being evil, you think? אה, נכון, שכחתי. אני חושב שצריך להצמד לדמות. מה? הספפות שלי... אני לא אוהב אבל לעשות את זה. ערן, במנוחות הארוכות האלה? מה? שיר תעשה אתון ל-Road of the Pact Keeper שלה, ואז תעשה שוב אטונמנט לשדופל שארד, רק כדי להשתמש בחידוש שיש לו פעם ביממה. אוקיי. אז עכשיו צריך לחכות שעה אחת של מנוחה. אתה רוצה, אתה יודע מה? אז אני אעשה בערך אותו דבר, ואני אעשה את זה עם ה-Pearl of Power. כן, זה פעם ביממה פשוט שימוש, אז סבבה, שומרים את זה בתיק. חבל שאין לנו עוד שרביטים כאלה, ופרס כאלה. וואי, זה מדהים הדברים האלה. אני אשתמש בפרל אוף פאוור, או ש... ואז עוד שעה נוכל בקלות לצאת להילחם שוב. אוקיי. אני אגיד לכם מה, לי פשוט, הקסם רמה 7 שלי הוא לא במצב משהו, אני יכול, נכון לצאת להילחם, אבל אני, אין לי קסם רמה 7 שאני יכול להשתמש בו. כאילו, אני יכול להשתמש דיסינגרייט או הדברים האלה, שפשוט אפקאסט, אבל... אהה. מבחינתי אין לבעלה וירות שעה. רגע, למה כתוב לוף על גוד? זה לא לוף על איבל? אני לוף על גוד? הוא עשה משהו בשביל זה. הוא עכשיו גוד? What? Are you good? I'm good? The redemption of the wizards. Oh my god. אברוס, אתה לא חייב להיות מרושע, אתה לא חייב לבחור את האופציה שאתה לא רוצה. אמן, טוב, אני לא, אז אני לא יכול לבחור את האופציה הזאת. אתה מתבאס? לפני רגע אמרת, לא, אני לא רוצה לעשות את זה. אני תוהה כי זה יעיל מאוד, אבל אני לא, אני כאילו, אברוס לא היה רוצה באמת להשתמש בזה, בגלל זה התלבטות של אלון יותר משזה התלבטות של אברוס. להשתמש במה? Road of leadership, rulership. זה נפלא, תשתמש בו עכשיו. זה אטונמנט? זה אטונמנט. תשתמש במה שאתה רוצה. זה לא דורש איזשהו תקופת שימוש? לא. רק, אתה יודע, סתם בשביל להזכיר לכם, למידה אפילו שכחתם. יש את זה עדיין. זה בסדר. רגע, את מה יש? בסוג'סטיין של שיר, שלא השתמשה בו לפני אי פעם. כן, לא היה לנו שימוש בזה עדיין. יש לנו הרבה שימושים למסג'ה, כאילו זה נגיד גם ממש טוב, הדיסי קצת נמוך, 15, אבל אם אנחנו נגיד מטילים את זה על הרבה אויבים... זה לא מעט יקשלו, כן. אז יש סיכוי שחלק יקשלו, ואז זה משהו שיכול לשנות את זה. פעם באה שאני תפגוש במסה של אויבים, שלא חסינה לצ'אר, מנסה את זה. כן, good luck with that. על האיריטידים לדוגמה לא הייתי משתמש בזה. נכון, אבל הדורגרדים נגיד.
הדור הגארדים לא פגשנו, זה לא היה בזמן הנכון, כאילו. טוב, יאללה, אנחנו תקועים כאן יותר מדי זמן, אבל מתחיל להשתעמם כאן. הם אמרנו, בוא נראה, בוא, תקפיץ אותנו ל-5:20, ערן. למה זה מבטא לי את השינוי שאני עושה פה? אמור להיות לי כבר. נעשה F5. טוב, אני השתמשתי ב-Pearl of Power, ולכן אני מקבל עוד קסם רמה 3. על המכתב שקיבלתם, גם היה מצוין התאריך. עכשיו, באמת, סביבות הצהריים של שילדמיט. שילדמיט? כן. בשר מגנים? רגע, מה? שנייה. לא, סליחה, מידסאמר, למה הוא לא נתן להעביר את זה? שנייה, רגע, מה היה החודש האחרון שהסתכלנו? שילדמיט נראה לי. לא, שילדמיט זה ליפ דיי. אתם הייתם בפליימהול. רגע. איך שהלוח שנה של פירון עובד בצורה כל כך כל כך הגיונית ומדהימה שאני לא יודע למה אף אחד לא חשב על זה קודם. יש 12 חודשים של 28 ימים, 30 יום כל אחד, אבל בגלל שחסרים לנו עוד 5, אז יש ימים באמצע חודשים מסוימים, בדרך כלל על הסולסטיס וה... איך קוראים לשני? אקווינוקס, השוויון והשיא, ובשביל לתקן את החוסר ביום הנוסף, יש את שילדמיט, שמגיע בליפ ירז. הבנתי, זה כאילו חודש של יום אחד. כן, זה פשוט נקרא, יש לך פשוט חודש, ואז עוד יום. ובגלל שעכשיו 1492, שזה ליפ יר, יש עוד יום. מה היה התאריך האחרון שאנחנו זוכרים? אם אני זוכר נכון, אז... לפי מה שאני ראיתי זה היה שילדמיט. אני לא בטוח אם ב-29 או ב-30 לפליים רול נכנסתם לשאדו דאסק. אוקיי, אז עברו פי 2 בערך יותר זמן ממה שאנחנו ציפינו שיהיה, כי היינו שם לילה אחד. הייתם שם 3. אבל לא ישנו שם 3 לילות. אני זוכר שהייתם שם לפחות 2 לילות. זכור לי 2 לילות, כן. לפי השעון שלכם צריך להיות עכשיו שילדמיט, אבל על המכתב כתוב מידסאמר. אוקיי. גרייט. אוקיי, אז הפסדנו יום. הרווחתם יום. הרווחנו לא בטוח. אוקיי. וואו, אני עשיתי טעות רצינית בספירה של ימים למתי ש... רגנה... לא במידסאמר. זה שם לי את הנוט במידסאמר כשכתבתי אותו לתאריך אחר. צריך עכשיו לספור מחדש. 1, 2, לא בדקנו מתי... 4, 5, 6, 7. זה אמור עוד ב-30. זהו, ב-28 זה עבד לו. כן, צריכים ב-3 ל-Aces וזה... בטעות שמנו את זה ב-6, כי זה נראה כאילו נגמר שבוע, כי זה קו שלם. כן, זה ב-3. אוקיי, מעניין. טוב. מה אתם עושים? אנחנו, אז בואו נתחיל... כן. אנחנו יוצאים לקרב עכשיו? אנחנו רוצים לבדוק את החדר שנמצא ב... את החדר שמעלינו. כן, בואו נבדוק את החדר מעלינו. אז קדימה, כאילו במסדרון פה בהמשך. יש את המסדרון ועולים למעלה. כן, ערן, הם נכנסים לבור, שיר משתגרת לפה עם דיימנשן דור, בלי שאף אחד נכנס בקיר וממשיכים ללכת. אני אשים אתכם פה, כדי שלא יהיו שם תקלות. סבבה. אוקיי. טוב, בוא נתחיל.
כמה זה לא נותן לי. שיר, אתה נתקדם? כן, נתקדם, רק רגע, אני צריך להוריד לי את המחיר של הלחשים. אז אני אגיד. שתיים, ערן. מה? לא, סתם, מה הסיכוי שאתה מכין לי את החפת הזה גם ב-D&D Beyond? איזה קאטום... שום סיכוי שזה יעבוד, גם פה זה קשה. כי הוא מתפקד כמגן ונשק בו זמנית, ופאונדרי אני חושב נותן לך להתחמק עם זה, D&D Beyond לא. אוקיי, המסדרון שאתם נכנסים אליו, כבר תשים לב שהוא בעלייה. לא עלייה רצינית, אבל בעלייה. מה שיותר ברור לריינרד כשהוא מתחיל להיכנס זה שהמסדרון הזה זז. כזה... כמו קליידוסקופ כזה זז. אוקיי, אני אגיד לכם את זה. רגע, יכול להיות שזה מימיק אחד ענק? זה נראה לי כמו מבנה אמיתי, או שזה נראה כמו מימיק? כן, כן, זה נראה לך כמו... נו. כמו מנהרה בנויה, אבל המרחב פה מתעוות. ואני חושב שכבר שמתם לב שבמקום הזה גם לא כל החוקים תקפים. בוא נתגנב, חבר'ה. אוקיי, להתגנב, כן. We're sneaking. בבקשה תגלגלו דקסטריטי סייבינג ת'רו. אלף? או. נייס. 12, זה כמעט 21. יפה, אמרוס. דקסטייב. אתה יודע מה? המסמך מציע את זה וזה מצחיק, אז בואו נעשה את זה. אוקיי. תגלגלו את מה? רגע. למען האמת, רגנר... גלגל שוב את הדקסטריטי סייבינג ת'רו. אוקיי. בזמן ששיר רצה קדימה, רגנר כזה מרחף לו על המטטה שלו, וגם זה כזה, כנראה קשה לך לתפוס את הכיוון בדיוק שזה מתנדנד, אז אתה נסה לכוון את זה ודופק את הראש שלך בקיר, גם, למרות שהיה לך יתרון, כל מי שנכשל, שזה אני חושב, כולם חוזמי אברוס, חוטפים 7 בלודג'נינג דאמג'. אחלה התחלה. אתם יודעים מה? לא, אני לא חושב שזה כיף. במיוחד לא עם כל מה שיש לכם. אז אתם הולכים במסדרון, תמשיך את כל הדרישות שלו להמשיך. מדי פעם כושלים ונחבטים, וגם אתם רואים שטזקה שהוא עף דרך זה, וגם רגנר שעפים דרך זה. יותר מסתדרים זה, אבל גם מדי פעם כזה מנסים לכוון ומקזזים יותר מדי ונחבטים בראש. בגדול אנחנו הולכים ביחד, אירן, אז... כן. אם אתה צריך לעצור, אז לפחות תדביק אותנו לאותו מיקום. בסדר. והמסדרון הזה מסתיים בדלת. בניגוד למה שרגנר עושה, אנחנו נחכה לו. אתם תחכו רגע. אפילו שני רגע. אפילו 15.92. לא, אני לא מחכה 15.92 רגעים. אני ממליץ לך שלא. באופן כללי. As a general principle. בתור מנהל כללי? גנרל כללי. General feeling? אילה. I've got a feeling. רואים, אתם מגירים את גנרל... יש לך מינוי? Yes. ג'רל פרינסיבל, המפקד הצבאי של המנהלים. כן, אוקיי.
אוקיי. רק אני צריך לדעת כמה דברים, כי אתם מגיעים מהכיוון ההפוך. אנחנו לא מגיעים מהכיוון ההפוך. זה נכון, ערן. מה? אוקיי, 3, 2, 1, בום. אוקיי. אתם נמצאים על... על סוג של במה? מה? הרונג קומנר. זה ממש אחרי תשומה. קומנר טועה. אני, למדת, אני ממש אוהב את המודול הזה. אחד הכי טובים שנוצרו לפאונדרי. אוקיי. סליחה. אז גם כשאתם מתקרבים, אתם שומעים מוזיקת... מעליות? לא, לא מוזיקת מעליות. מוזיקת נבל. ואתם פותחים את הדלת ואתם רואים משהו שנראה כמו סוג של חדר אירוח, שאתם נמצאים פה על איזושהי במה, יש פה עמודים שמחזיקים את התקרה שנמצאת 20 פיט מהלחם. מיד שנכנסים, אתם רואים מה שנראה כמו 4 בני אדם לבושים בשריון, מחזיקים סוגים שונים של הלברד, ספירס וכל זה, יושבים על כיסאות מרופדים, ויושבים ממש ממש כזה... מסודרים, וכשנכנסים כזה מסתכלים עליכם, וגם בהמשך אתם רואים מה שנראה כמו כמה אנשים פשוטים יחסית, לבושים בגדים פשוטים, יושבים על, על כיסאות ליד שולחנות, הם לא מסתכלים עליכם. יש מה שנראה כמו נבל, בוא נראה אם יכול למצוא תמונה נחמדה בשנייה אחת אולי? תמצא לי הרפ. Yes, we actually don't have a harp. We have a harpy. כמעט, אותו דבר, כמעט. Not what I meant. אתה יודע שמייצרים harp מ-harpies בעצם, כן? אני חושב שלא, חשבתי שלא מייצרים harpies מ-harp. זה קצת יותר בעייתי, כי אלה harpies אלה יצורים חיים. אז בואו נשתמש ב... that would work. העץ הזה יעבוד? כן. Okay, יש מה שנראה כמו נבל במרכז החדר, רק הוא כולו נראה צהוב, זאת כולו צבוע בצהוב, תתעלמו מהכיסא. ואני חושב שאתם יכולים לשים לב גם משם, שבדיוק ממינכם, אם אתם עוברים את הדלת, יש עוד דלת. כן, אני רוצה לוודא שאני לא שוכח שום דבר חשוב. ואני לא לקחתי את השרביט של הרולינג. אלא יכול להיות לנו צבא של קומנר עכשיו. כן. אנחנו מסתכלים עליהם, הם מסתכלים עלינו ובינתיים לא קורה כלום. כן. איך עברי? מה קורה? הם כולם כזה יושבים ישר ומסתכלים אליכם. טוב, בוא שנה, בוא פשוט מ... Nothing to see here. Just... כשאתם הולכים, אז הם עוקבים אחריכם עם העיניים שלהם. אני לא... אני מחשבתית מדבר עם... אני לא זוכר את השם של המלאך. זיקה? לא כתוב, לא כתוב עליו? צקה, כתוב עליו. צקה, כתוב עליו. לא ראיתי איפה הוא נמצא, ולכן הייתי כזה, איפה הוא? אז צקה, אתה רואה משהו מוזר פה? רגע, צקה אמור להיות גדול יותר. למה הוא לא גדול יותר? כי הוא נהיה קטן יותר כדי להיכנס לבור. להיכנס לבור ולחיות. לא, שישתגר עם שיר הוא נהיה קטן יותר, כן. נכון, שישתגל את השאלה. בקשר המחשבתי, גם אתם רוצים לבדוק מה יש מאחורי הדלת שמאחורינו? אז אתה שואל אם הדבר שלו בסדר, אז הוא אומר לך, חוץ מהאנשים פה שפשוט יושבים ומסתכלים עלינו ולא אומרים שום דבר, למרות שאנחנו נמצאים במעוז הרשע על המישור הזה? האם אתה רואה משהו לא בסדר עם האנשים? שירה, את רוצה להסתכל קודם על הדלת? כן. מעבר לזה שהם מוזרים, הם לא... אני לא חושב שיש לו משהו מיוחד לעשות לגבי זה. זה לא, הוא כן יכול להטיל Detect Evil and Good at will.
as an angel really should. לא הייתי קורא לזה קסם, הייתי קורא לזה משהו מובנה. כן, אבל ההגדרה של זה היא מאוד מאוד מצומצמת ומטומטמת. אז הוא פשוט כזה, אתה רואה אותו, הוא מרים את היד שלו, שהכף יד שלו מתחילה לזרוח קצת, שמתחילה כמו פנס קטן כזה להעיר על כל החדר, ואז גם העיניים שלו מתחילות לזרוח, הוא כזה עושה מסביב, והוא פשוט אומר, לכל דבר פה יש ריח של רוע. אוקיי. גם לאנשים כאן? כן, הוא אומר שלכל האנשים פה יש ריח של רוע. טוב, אז נטפל ברוע? לא נראה לי. אפשר להשתמש בהם אחר כך. To take care of the evil. Evil! The evil! אוקיי, אנחנו... כן, בוא נפתח את הדלת הזו. רגע, הדלת השנייה שהגענו. כמה שאני... Oh, no. בואו נראה מה יצא לכם. זה יותר כזה של... ממש בסלום מושן, פותחים את הדלת ואז אתם רואים את הרונה הזאת. לייבוב. לייבוס. רונה 5. אתה רואים את הרונה הזאת כזה פלאשי גלשי? הזאת שנראית כמו אוהל? אברוס, מה זה הרונה שנראית כמו אוהל? תן לי לדבר. אם אברוס רוצה להגיד להם, אלון אולי יכול להקדים תרופה למכה. אז אוקיי, שיר ורגנר, תנו לי תקוף 20. אני לא בטוח אם זה זה או זה, אבל יש לי משהו שנראה כמו אוהל, ששתיים זה שדה מגן... שמגן מנזק פעם אחת. אני לא יודע אם זה... רגנר ניצח, ולכן הוא חוטף את האפקט, אז גלגל קוף 2. גו רגנר. 2? אז אתם רואים את הרון הזאת כזה פלאשינג על הקיר. רגע, בוחרים פה את האפקט, או שזה בהכרח הדבר הרע? לא, זה דבר הטוב. בהכרח הטוב אחד. 2 זה טוב, 1 זה רע. נראה לי עכשיו בודק אם בכלל אנחנו צריכים לגלגל או לקחת את הרע תמיד. לא כתוב פה, זה כנראה עוד בדיחה. אז אתם רואים את הרונה הזאת זוהרת, ואז ככה נשרפת ונעלמת, ואז כזה, ורגנר כזה סוגר את זה, אבל סוגר את הדלת לפחות קצת שלו, אבל אתם רואים אותו כבר... פחות או יותר כמו קרלק מבולדרס גייט 3, אתה רואה שהוא פשוט כזה מתחיל להעלות אש. ומה, איזה... מה רגנר מחזיק ביד שלו בסטנדרט? בסטנדרט הוא מחזיק את המגן ואת ה... וורהמר. את הוורהמר. אתה עכשיו רואה את וורהאמר, יש לו מגן שהוא גם נשק. כן, אז כזה, הוא תמיד עולה לשנייה באש, ואז הכל כזה מתרכז לכיוון... למען אתה הולך לשני הכיוונים. המגן שלו עכשיו נראה כאילו באמת עולה באש, וגם הוורהאמר שלו עולה באש. יש לך 10 D6'ים, תגיד לי מתי אתה רוצה להשתמש בהם. נייס. אוקיי, מעניין. תרשום לעצמך את זה. 10 דישושים, כן, אני ארשום את זה איפשהו. זה תמיד תקף עד לונג רסט, נכון? מייבי? היי, זה מעניין. טוב. אני סוגר את הדלת, טוב, אז ראינו שיש כאן רונה ו... הלוק לא רע. לחלוטין, מתאים לך הייתי אומר. הם עושים משהו שהם רואים את זה? הם כאילו פשוט מסתכלים... לא, הם פשוט מסתכלים עליכם. טוב, אז טוב, בואו נמשיך. הייתי שמח לטפל בכל הרוע, אבל גם אני צריך להודות ש... לא, לא, יש לנו כרגע עדיפויות אחרות. ערן, אני סופר צעדים כדי לדעת להכווין את שיר
לכיוון השיגור שלנו. זה בסדר, אין את הפוג אוף וור בינתיים, אז אפשר לעשות חץ ככה. נכון, אבל אני רוצה גם שהדמויות, כאילו הדמויות, הדמויות יודעות והדמויות כאילו... אברוס ממשיך לשמור על זה ולבדוק שהוא זוכר ויודע את הכיוון כדי להגיע. אתם מוכנה? שלוש, שתיים, אחת, פום. You see a corridor! קורידור סוגר, זה כזה... זה שיטה נהדרת, כי אז אם יש פיצוץ ישר סגרתם. לגמרי. רדי אקשן ללסגור אחרי שזה נפתח. דלת רגנר. אין שם דלת. אין דלת רגנר. שיקרת. רגע, אברוס, זה לא נראה לך מוזר הקיר הזה? אני מתעלם מהחדר הזה כי הוא מטומטם, ואני באמת כבר דיברתי עם אנשים על כל מיני קבוצות הזה בשבוע שעבר. זה פשוט מטומטם ואני מתעלם מהחדר הזה. אין שם חדר בכלל, אתה אומר. אוקיי, הוספת לי שאלה בסוף הקמפיין. אין בעיה. זה חדר של 16.3, אם אתה רוצה לזכור. האם זה החדר של המטאטא איראן? רגע, שנייה, תן לי רגע. אני שונא אותך. אז אתה סיפרת לי. כן, אז זה מטומטם ואני מתעלם מזה. וואי, כן, זה אחד האויבים הכי קשים יש שם. אוקיי. כן, המטאטא היום. הוא משתווה ברמה שלו לגזיבו. או לכיסא. אוקיי. אז אני מוסיף לעצמי שאלה. מהו החדר של המטאטא? בבא, טוב, בוא נמשיך. יאללה, שלוש, שתיים, אחת. אנחנו צריכים להפסיק לעשות. אני אוהב את זה, אני פשוט אוהב את התהליך הזה, אני חייב להגיד, הם פשוט פותחים וסוגרים את הדלת. או! אני... שירו את רואה את זה. אוקיי, שירו הרסטמום וסוגר את הדלת ישר. אתם פותחים את הדלת. ואתם רואים סוג של חדר כפול, מלא בכל מיני צורים. יש פה משהו שנראה כמו בן אדם בלבוש פשוט. יש פה אישה אלפית בשמלת ערב. יש פה רסט מונסטר. שואל, וכן, אם אתם רואים את הסוס ואת ההוק הורור, וברגע שאתם פותחים את הדלת, כולם מסתכלים לכיוון שלכם. תעוז בחדר. ואתם רואים כזה, חלק מהם מתחילים לקחת צד כיוונכם, זאת אומרת פחות או יותר זה וזה וזה והאתרקאפ. ואז סוגרים את הדלת. אני מטיל על הדלת הזאת ארקיין לוק. רגע, איפה ארקיין לוק שלי? אין סטיידר. נו, רגע, איפה ארקיין לוק? איפה אתה ממציא איתו? אני לא רוצה, סורי. אולי אני יכול לעשות משהו כזה. לא, אני רוצה לוק, לוק, לוק. לוק, לוק, לוק? ולא בלוק. רק אנחנו יכולים לעבור בדלת הזאת. ארקיין בלוק. הנה, כתבתי ליד הארקיין לוק, כדי שנזכור שעליה יש ארקיין לוק. אני צריך איכשהו להגיד לו לא לחפש לי בספריות מפות. מדהים. אני מתחיל לחבב יותר ויותר את ארקיין לוק. כן, זה ממש מדהים. בואו, רגע, יש לנו פה עוד דלת. אוקיי, מוכנה? כן, אם יש עוד רסט מונסטר שוב סוגרים יד. אם לא שמתם לב, בצד השני של החדר שראיתם יש עוד דלת. לא, הנה, ויש רסט מונסטר בדרך, ואנחנו לבושים בהרבה מתכת. אתה רואה שרוב המתכת כתומה, אז... כן, אבל לא... למעשה כל המתכת שלי כתומה. כן, אבל הכנת גם לשים כל מיני תכשיטים ממפלצות שעשויות עם מתכת, אז... אני לא חושב שהיא תוקף תכשיט... לא משנה, בואו, שלוש, שתיים, אחד! זה אכן נהדר. אולי פשוט תעשו אנדנדינו מפותח דתות.
לא. זה קשה לי, כי הוא סופר, אז אני עושה. אני חושב שזה אני, ואני... אני אגיד לך, אני חושב שזה אתה, ואז אתה סופר, ואז אני הולך על פי הספירה שלך אוטומטי. לחדר הזה יש אכן צורה מעניינת. נראה כאילו צמחים מטפסים על כל הקירות שלו, יוצאים מהתקרה, יוצאים מהרצפה. התקרה עצמה די גבוהה, בערך 30 פיט מהלחם. החדר הזה בעיקר מכיל שער עצום שבנוי מסטנדינג סטונס בגובה של 15 פיט, זאת אומרת 5 מטר מהלחם. ועל באמצע האבן שמעל יש משהו שנראה כמו חריטה של מין ככה תיאר נחמדה עם כזה עצים צומחים ונחל ומפל קטן ואולי אפילו חיה או שתיים אפשר לשים לב, ומישהו פשוט חרך את זה. הוא חרך מה? את החריטות שיש שם? כן, זה מין תחריט לתוך האבן שזה שנראה כמו איזשהו גן פראי, ומישהו פשוט אם זה היה חיימר אפשר להגיד שמישהו פשוט בא עם סכין ועשה ככה, אבל זה אבן. הבנתי. אוקיי, מה אני יכול להגיד על האבן בהיותי גמד, ארכי בישוף, ארכיאולוג וארכיטקט? שמעתי גם, אמרת ארטישוק בשום הבא, אם ספר את זה. הוא גמד ארטישוק. גמד ארטישוק, ארכיאולוג וארכיטקט. זה ארכי בישוק. במיוחד כשעיירות נבנות ליד יער, אם הן ננטשות, אם האוכלוסייה שלהן בורחת או מושמדת, לאט לאט היער משתלט על החזרה על הבנייה. אז בדרך כלל רואים שם בניינים שעשויים מאבנים רקובות, שצמחים אוכלים אותם ובקטריות אוכלות אותם וכל מיני דברים מאקלים אותם ויש להם עובש ודברים כאלו. אז נראה כאילו מישהו לקח שלוש אבנים כאלו גדולות ובנה מזה את השער. רגע, זה רק נראה שמיינסון טולס, לא? אני מאמין שיש... בידע שלו. בידע כן. כן, אז כאילו... אז שיר של הטרגנר, רגע, אתה יכול לתקן את החריטות האלה? להוריד את הסריטה שעשו באמצע? עוד שער. אני יודע עבודה של מי זה? יודע מי בנה את זה? לא, זה נראה... זה ישן ומושחת ו... אם הוא יטיל פאבריקייט, אני חושב שיש לך את זה תמיד. כן, עם פאבריקייט ומייסון טולס יש לו את הידע, זה אמור להיות מסוגל לתקן החריטות. השאלה אם זה באמת שער לעבור בו. לעבור, זה עוד שער של אליסטר? אני אטיל אידנטיפיי. נסגור את הדלת מאחורינו. כן, נסגור את הדלת. אידנטיפיי אומר לך שהדבר הזה לא קסום. No magic here. There is no magic. גלגל אינטליג'נס. אם היה דיספל סלוט, הייתי מטיל דיספל למקרה ויש שם על זה ניילוס מג'יק אלורה. זה אכן נראה כמו כל מיני שערים שראיתם בעבר, שערים עומדים, אבל בדרך כלל... מה שחרוט בקאפסטון, בקיסטון, במרכז למעלה, זה מה שבסוג של הרמז איך המנעול הזה עובד, ומישהו השחית את זה. מישהו הרס את הקסם שהפעיל את השער הזה. אני מניח שאי אפשר לתקן את זה. יש לך מייסון טורס ויש לך פאבריקייט. זה כאילו קסם שהוא פוסט. אתה כנראה יכול לשחזר את התחריט בצורה שתראה את בסדר, אבל זה כנראה לא יחזיר את הקסם. כן. אוקיי, אני אומר לכם את זה. מלמוד אם זה היה שער לקומה 6. לא 6, 5, של הדרואידית. אני לא מומחה בזה, אבל אני מניח שהחריטות הם רק חלק מזה. אתה עדיין כנראה צריך להטיל איזשהו לחש כדי לגרום לדבר הזה לפעול. בגלל זה אני לא חושב ש... רק להחזיר את זה למצב הקודם יעבוד. כנראה שלא. אוקיי, אז צריך למצוא דרך אחרת לעבור.
כן, כן, טוב. מה אנחנו עושים עם היצורים? איך אנחנו רוצים לטפל בזה? אפשר לנוח קצת ואז אני אוכל לשגר אותנו מעבר להם, או שפשוט נחזור חזרה לחדר. כשאתם מגיעים לשם, אתם שומעים דפיקות על הדלת, משהו מנסה לחרוץ אותה, ואפילו נהמות של סוס. אוקיי. שנייה, אני יכול לבוא ולהתחיל את הקרב בפיירבול. זה לא יעשה הרבה נזק, אבל הקטנים אמורים למות מזה. עדיין. אני יכול... אמרת פיירבול? פיירבול. הבנתי. אוקיי, אני גם יכול להתחיל אותו עם ספיריטואל וופן, ואז להיות בדודג' אקשן ולהיכנס. אני יכול למלא את החדר בקרינה. לא, שירה, את לא יכול, אין לך מספיק זה בשביל להמשיך זה. You're not strong enough, שירה. אין לך מספיק ספל סלוט כדי לבזבז אותם, אנחנו צריכים שתשמרי את הספל סלוט. כן. אז, רגע, את יכולה להתחיל עם, אולי יש לך ספיריט גארדיאן? זה בדיוק מה שאמרתי. אה, לא אמרת ספיריטואל וופן? אמרת ספיריטואל וופן. אמרת וופן. לא, אני לא. לא, אני לא. כזה, אוקיי. אני יכול להתחיל עם ספיריטואל גארדיאן. אוקיי. ועד להיות בדוג'ו, כן. נשמע לי אחלה התחלה, כן. אוקיי, אז שיר, את תפקיד את הדלת, אנחנו נטיל פייר, אני נטיל פיירבול, ורגנר יהיה פה ויטיל את זה שלו. אוקיי, מוכנים? אתם לא רוצים להטיל את הספיריט גארדיאן לפני שפותחים את הדלת? כן, בואו ניתן לו סיבוב, כן, בואו נעשה את זה כדי שהסיבוב שיתחיל אני כבר יכול להיות בדודג' אקשן. יופי, אז תפתח גם את הדלת, אתה יכול לפתוח ולעשות דודג'. היי! לא, למה שלא תעשה את הכל רגנר, למה שגם לא תכין קפה? למה אתה לא פשוט יכול לעשות לי roll all NPCs, thank you. אמרנו, בלי פלייס טמפלייט. מרן, אני לא מסוגל לגלגל אינישטיף, בבקשה תגלגל לי. למה לא? כי זה שוב לא פועל, כמו שלפעמים זה לא פועל לכפתור. לא, לא פועל. תודה. פשוט, לא רואה. וואו, זה הרבה יותר גבוה מכל הגלגולים האחרונים שלי, מרן. רגע, למה זה... רגע. לא, אני צריך להפסיק לגלגל בעצמי. למה אני לא רואה את הפירמידה גם? לא רואה מה? את הפירמידה. רגע, אני צריך להוריד את היתרון. לא פירמידה, את ה... קרוסלה. קרוסלה, סליחה. אולי צריך לפתוח אותה. תפתח אותה, בצד שמאל. נכון, ראינו מה צריך. תראה את הסימן של הקרוסלה ותלחת עליו. כן, באמת צריך להוריד את היתרון, זה אמור להיות לך 3.08 עכשיו. נכון, זה עצוב. This is sad. צריך להוריד לך את היתרון. רגע, זה אמרתי לך, תלך עם שני מגנים, כמו מגן ווואמר. אני לא חושב שרן ירשה את זה. אתה לא יכול. לא, רק אחד מביא לך אייסי. כן, אבל אתה יכול ללכת עם שניהם, אתה רוצה, ואתה מוותר על הווהמר. ואתה מוותר, כמו שאמרנו, אתה מוותר על כל יכולת לתמרן דברים עדינים, אתה מוותר על הווהמר, ועל הווקאסטר, אתה עדיין יכול להטיל לך שם. מעולה, אז אני אעשה את זה. אז אני... אני פשוט אסתובב עם שני מגנים. אז רגע, מי פותח את הדלת? כן. אז שיר תפתח את הדלת. אוקיי, אז בוא נחבא... אני מסתכל עכשיו. בוא נחבא את הווארהמר. אני לא רואה את עצמי בקרוסלה, אז אני לא יכול... רגע, אולי זה... ונדליק את המגן השני גם. ותיאלץ להתמודד עם זה שהוא נותן לך וורנינג על זה שאתה משתמש בשני מגנים. נהדר, אין בעיה. אוקיי. אחד מהם הוא גם נשק. טוב, אז כן. אז זה מתחיל בזה, אז ששיר פותח את הדלת. אבל אני גם מכין פיירבול לפני, אני עושה רד, אני לא יכול לעשות רדי לרגע ששיר תפתח את הדלת, כאילו. אוקיי. שיר תעשה רדי לפתוח את הדלת. אברוס יעשה פיירבול לרגע ששיר פותחת את הדלת. ורגנר... ורגנר מתי לפני הקרב את הלחש שלו. תשים על עצמך אורה. רגנר מתי לפני הקרב את הלחש שלו? כן. כן? כן. אוקיי, תטיל את הלחש. הטלתי. זה לא שם לך את האורה. לא שם לך את האורה. אורה ריח זאת. אני יודע, למרות שעוד נתתי לו גם את ה-convenient effect וכל זה. אני לא יכול לעשות את זה, תמיד ערן עושה את זה, אני חושב. הנה, אם רני למדתי איך לעשות את זה, אני אעשה את זה בעצמי פעם בה. כרגע פשוט לחסתי על ה-place template ושמתי זה עליך. כי אני אף פעם לא עושה את זה, כי אמרנו לא לעשות את זה. אז אתם שומעים דפיקות מבפנים.
אוקיי, עכשיו תור הבא אחרי שהתארתי את זה. כן, מה, האם רגנר מתכונן איכשהו לשיר שתפתח הדלת? אמרנו אברוס מכין פיירבול. כן, הוא עושה דודג' אקשן. אוקיי, אז אתה תכניס את עצמך לדודג'. Maybe I will. Maybe you should. הנה, עשיתי את זה. Maybe. אוקיי, קול. ואני עם דודג' אקשן עם שני מגנים. זה מאוד אפקטיבי. רגע, משום מה הוא לא מראה את ה-AC נכון. ככה רגנר המציא את הגרוף. השלב הבא זה להתגלגל עם המגנים ופשוט לדרוס אנשים. טוב, אני קיביתי את הסנטנל שילד כי הוא רק מציק לחישובים, פשוט תזכור, פשוט לא נוריך את האדוונטג' על האינשטיין. אז רגנר עומד ככה מול הדלת, אברוס מכין פיירבול, שיר פותח את הדלת. כן, סליחה, רציתי אותו כאן וכאן. אז מולכם עומדת אישה, רס מונסטר וסוס, והם נראים גם יחסית מופתעים מזה שהדלת נפתחה. ומישהו שם עליהם פיירבול. אתם כנראה מופתעים גם מזה. אני לא חושב שהצלחתי לפגוע בכולם כי זה פשוט לחץ לי, אבל אוקיי. אני לא רואה כלום. אף אחד לא רואה כלום, תנסה עוד פעם. כן. רגע. נוטה בדרול! אתה בעד רול את הול. Look at you, לומד סוף סוף להשתמש בפארבול. רגע. משהו נראה לי לא בסדר. את רונג, אופיסר. למה? תסגור את זה כבר. אוקיי. וורהורס, אתרקאפ, ראסט מונסטר. אוקיי. אז מה שאני רוצה. זה אלון תגלגלי קוף 20. יופי, אני על מיוט, אמרתי ששיר אומרת לפתח הדלת, אם אתם לא באמת עוינים, תגידו לנו עכשיו, רגע, ואז בום. זה מה שהוא אמר. בסדר, אני יודעת שזה... To be dead, אוקיי. האישה דבר שם פיצוץ אדיר שפשוט כזה מכסה את כל החדר עד מטר מהפנים שלכם, וכשהוא... שהוא מתעדה, אז במקום האישה שעמדה לפניכם יש משהו שנראה כמו חזיר חרוך. אני רוצה שאלן תגלגל קוף 20. It was a pig all alone. 18. במקום הרוסט מונסטר יש גופה של מה שנראה כמו איזה הומנויד נו, כן, טיפש 10-20, גופה של אחד, ורגע, נרגל קוף 20. או נו. היה לכם שהם לא היו עינים? יכול להיות, הם כנראה יצורים שהקטוריה עשתה בהם 20. ובמקום זה שעמד פה, יש... פחות כל מה שנשאר זה שריון של צו. אוקיי. עכשיו זה תור ראשון שהסוס נמצא בתוך הזה, לכן הוא צריך לחטוף. כאילו הוא נכנס לתוך ה... Spiritual Guardians. Spiritual Guardian in the first time. אני אומר ששיר פתחה את הדלת, היא עושה עוד משהו? כן, היא אמרה לה, אם אתם לא עינים, תגידו לנו עכשיו, וכן, ומכוונת את החרב שלה על הסוס או משהו. אז הסוס עושה כזה, והאתרקאפ עושה כזה. שיר תשאל את רגנר מה הוא חושב שהם אומרים לנו? הם אומרים שהם עינים או לא, רגנר?
אני לא בטוח, אבל לא עדיף שכוננים הם יתקפו אותנו. אתה הבחור שיש לו אינסייט בשמיים. בסיבה ששיר שואלת אותך, מה אתה חושב, מה אתה מבין? אז אתה אומר ששיר היא באמת הגיימרית, הבנתי. לא, שיר יודעת שהיא לא טובה בלזון, שהיא טובה מאוד בלעבוד עליו, שהיא משרג לך טוב בלהבין את זה כשעובדים עליו. שור, 14, ניצחתי. מה השאלה? האם הם נראים עוינים? גלגל פרספשן. אוקיי. ביתרון בגלל המגן. ביתרון, זה למה אתה לובש שני מגנים? כן, מה? זה היתרון. זה פרזוויז'ן, גיגלת פרזוויז'ן בטעות. כן, לא הבנתי, כי... אין סיכוי שיש לך מינוס אחד במוזגל. תן מינוס אחד, אני חושב. יותר טוב. 18. נראה לך... שהסוס דוהר, לפחות מתכוון לדהור לכיוונך, והאתר קאפ בהתחלה של להסתובב ולברוח. טוב, אני אגיד את זה השיר. טוב, צריך להרוג את שניהם. ושיר תכוון אחד על הסוס, כי הוא כנראה ימות פעם הבאה, ושניים על האתר קאפ. הסוס, רגע, הסוס לא אמור לחטוף את ה-3D8 של רגנר? עוד מעט. אוקיי. בכל מקרה, נראה עליו אחד. מה עוד מעט זה לא... גלגל קוף 20. רגע, אבל הוא לא אמור לחטוף את זה ישר כאילו שזה נפתח, כי הוא נחשף לזה? כן, עזוב. כי זה יכול היה לשנות את מי ששיר תוקף. זה לא ישנה כלום. שיר יורה קרן על הסוס שנראית פחות או יותר עוברת דרכו, והוא מנסה להסתכל למטה וקצת קשה לו עם הצוואר הזה, אבל תוך כדי שהוא מתמוטט, הוא מתכווץ, ובמקום הסוס שוכב שם נום זקן עם חור בחזה. כן, אין להם מספיק HP כדי לשרוד אחרי את ה-Over Damage, נראה לי. יאללה, תראה על היתקה. אז... חד טבעי, אני מופתע. זה סיכוי שהוא שרד. גלגל קוף 20. עכשיו יש סיכוי שהבחור שרד. זה היה בזבוז. גם האתרקאפ אחרי שהוא, הקרב פשוט עוברת דרכו וכל הלחץ הירוק שהוא משפריץ החוצה, הוא מתמוטט ובמקומו נופל לתאה. טוב. שיר תנוע טיפה לבפנים. ושיר מלאה בחשיכה משום מה. רגע, לאן אתם הולכים? רגע. אתה תוכל. ערן, יש סיבה ששיר לא יכולה לראות שום דבר מולה? זה מוזר. זה לא אמור לקרות. אולי איזה הוא... כן, נראה לי הוא מסתיר... אני חושב שזה אולי בג עם הקירות מכוונים? יכול להיות, זאת האחד למעלה ואז זה פועל. ואז רואים הכל. כן, אז היא רואה ג'יינט קראט ופרוגרסיב וקורו. זה ממש מוזר. שיר אומרת להם, אם אתם מתקרבים אלינו נחשוב שאתם עוינים ונחסל אתכם. אנטר. אברוס. אברוס, אברוס, הם לא יתקרבו אלינו, אני לא חושבת שהם עוינים, תן להם את ה-benefit of the doubt. אלון, אם אתה מדבר, לא שומעים אותך. אני אכין טולד הדדים הם מתקרבים. אני אגיע לפה ואני אכין טולד הדדים הם מתחילים להתקרב. זהו, נעביר את התור. אז תור רגנר. זה לא לנו, נראה לי הרגת מישהו. לא, לא, לא נראה לי. בוא לא נראה לך, זה ליטרלי באורה, אחד מהם. כשרגנר מגיע לשם, הוא רואה שמימינו צמודים לקיר, די כזה נחבאים אל הקיר,
יש אך בראש קצת גדול מהרגיל, ועקרב. בפינה השמאלית ממך יש בהחלט משהו שנראה כמו הוק הורור, רק הוא יושב בפינה עם הברכיים מקופפות ועם התפרים העצומים שלו, מנסה כזה להגן על הראש שלו, ומאחוריו מנסה להתחבא שואל קטן. הבנתי, אני יכול להפסיק ריכוז על הסיפור של גרדיאן? אם אתה רוצה? כן. אתם יכולים להבין אותי? אתם מדברים? למי אתה אומר את זה? אני שואל בכללית, בחדר. כן, ההוקר כזה מרים אחד, רואה אותך שם עם שני מגינים בוערים, ואז כזה מנסה להתחבא יותר. זה די קצת מגוחך ייצור שבגובה של 3 ומשהו מטר. בתור רוחב פחות יותר. הבנתי. אפשר להבין אם מוטל עליהם איזשהו קסם של שינוי, צורה או כללה? כן, תטיל טק מג'יק. טוב, זה ייקח זמן. אנחנו כבר יודעים שהיא שמה פולימורף על יצורים. ראינו שהיא עושה פולימורף על הכל פה, אז כאילו זה כנראה מישהו שהיא שינתה. כאילו, 99%. ראינו כל שאר החדר הזה זה יצורים שהיא שינתה. כנראה גם כל חדר הקודם זה יצורים שהיא שינתה. הבנתי. מלאך שאיתנו שלא כרגע איתנו משום מה. כי ישרתי אותו מאחורם. יש לו טרוסייט במקרה? לא. לא. השאלה אם יש לו דיספל מג'יק. רגע, אבל יש לו דיטקט איבל. זהו, כבר קודם הוא אמר לכם ש... מבחינת היכולות שלו לראות, הוא מסוגל לעשות דיטקט איבל אנד גוד, וכל דבר פה מריח לו מרשת. האם הוא יכול לבטל קסם, שיר שיר? טוב, אז שיר אומרת, טוב, היום אני לא יכולה לעזור להם, אבל מחר אני יכולה לעזור להם, ואז נשאל אותם שאלות. אני לא יודע כמה מידע יהיה להם, אבל אפשר. כן, שיר שואלת, אתם תשרדו עד מחר? אין תשובה, הצורים האלה לא מסוגלים לדבר שפות שאתם מבינים. טוב. אבל אני מניח שאני סוגר את הזמן? כן, בבקשה, כן. טוב. אינו רק לא עשה איתה פה. שנחזור להיום ונחזור לפה למחר? אתם רוצים... לא, בוא נמשיך, יש לנו... הם יכולים לספר לנו אם יש משהו מסוכן מאחורי הדלת הזו או לא. אני לא בטוח כמה זמן אנחנו נהיה כאן, אבל... אוקיי. השאלה היא כזאת, אנחנו יודעים, גם בחדר למטה יש בלאגן, אנחנו רוצים לבוא ולנסות לחסל את החבר'ה למטה כדי שהם לא יתקפו אותנו? יכול להיות שהם גם... יכול להיות שהם בעלי חיים שעשו להם פולימורף. יכול להיות, ויכול להיות שזה מפלצות שעשו להם פולימורף, לראות כמו אנשים. שיר, את מוכנה? לא, אני יודעת מה, לא. 3, 2, 1... אני לא אוהב את איך שזה נראה, זה נראה כי אנחנו חוזרים לכיוון השער. דלתות. מדרומכם יש מסדרון שכבר אתם יכולים לראות עושה זיגזג. המסדרון עצמו די רחב וגבוה. יש בו, בפינה שאתם רואים שמסתובב, יש נברשת לא היה מהתקרה, זה מה שמפיק את האור. ויש ציורים על הקירות. ציורים של מה? אתם תאלצו ללכת להסתכל. על איזה קירות יש ציורים? פה יש ציור, ופה יש ציור, ופה יש ציור, ו... אני לא יכול לזוז. עכשיו כן. ניסית להזיז את הרגליים עבוס? What do the drawings? What my elven eye see? יש שם דיוקן של מה שנראה כמו אשף, כזה מחזיק ספר, כזה עם מונוקול, וכנראה מנסה להיראות יותר חשוב ומרשים משהו באמת. אני מזהה את האשף הזה? לא. אמרת לא, נכון? כן. אנחנו נצמדים פשוט לקיר ולא בודקים את הדלתות. איזה עוד ציורים יש?
יש פה גם עוד כל מיני ציורים של אשפים אחרים, כל מיני תנוחות, נשים, גברים, בני אדם, סוגים אחרים, עצור שנייה. חלקם אתם רואים גם ציורי טבע כזה עם כל מיני חיות, ואז זה מתחיל להיות מוזר. אז אתם מתחילים לראות ציורים של אנשים, אבל עם ראש של חיה, או חיה רק עם ראש של בן אדם. משהו שנראה כמו אריה רק עם זרועות של גורילה וראש של בן אדם, דברים כאלו מוזרים. זה יצורים אמיתיים? זה ציורים, מה שאתה רואה פה. לא, השאלה היא, כאילו יש יצורים ב-D&D שהם משהו עם ראש של בן אדם. השאלה היא, האם זה אחד מהדברים האלה? מה זאת אומרת משהו עם ראש של בן אדם? אני לא זוכר איך קוראים לזה. חימרה? לא, לא חימרה. יש איזה יצור שהוא הידרה עם ראש של בני אדם. כאילו משהו הזוי. ערן, זה מחוץ לטווח הראייה של רגע, מה נקרא? הוא אמיתי ב-D&D. בקיצור, הוא שואל אם אלה יצורים מוכרים. כן, לא. חוץ מזה... רגע, אתה רואה פה מה שיש פה? אתה רואה רגע? חוץ מזה שיש כל מיני הבדלי צבע, כמו פרווה צהובה של אריה, ואז זה פתאום פרווה שחורה של גורילה, לא נראה כאילו יש איזשהו חיבור... כאילו מישהו פירק גם מיצור אחד דרכיב אותה ליצור אחר. וכן, כשאתם בקצה הזה של המסדרון, אתם רואים שהחדר בהמשך זוהר באור ירקרק מבחיל, וכן, אני חושב ששיר יכולה לראות שהאור הזה מגיע מלפחות כמות מסוימת של גולגלות מרחפות זוהרות באש ירוקה. אני רואה שש פריימס, פליימס כל סלטר בדיוק. אני רואה שלוש. גרגלו סטלף. אני רואה את זה. אהה, זה למה אמרתי שאנחנו הולכים בשקט. זה הזמן של שיר ורגנר להצליח בסטלף בחיסרון. או, יש להם פאסיב פרספשן. 20 טבעי בחיסרון. זה מרשים. וואט. אוקיי, הקבוצה הצליחה. אז האם עכשיו השאלה המעניינת היא, האם שיר מחבה את האור כשהיא שמה לב? כן, אבל אנחנו נמצאים באור בכל מקרה, זה לא משנה. כן, אבל יש הבדל בין שנדליר עם נרות לבין fucking gem of brightness. בסדר, היא אומרת, חבר'ה, בוא נלך לאחור, אני לא רוצה להתמודד עם גולגלות עכשיו. אז כן, אתם שמים לב לגולגלות והן לא שמות לב אליכם. יופי, איפה אברוס? למה אני לא מוצא את אברוס על המפה בשום מקום? הוא על השנדליר, אוקיי. He's gonna swing from the chandelier. השנדליר זה מכוונים כ-foreground tiles, אז הם רואים להצבילים לכם תחתיהם. רגע, פתאום פתחתי את הדלת שניסיתי לגרור את הדמות, אז בואו נבדוק את זה. אני אעצור אתכם בזמן שאני מנסה רגע, הפרטו לי בנצח שאני קורא משהו. זה בטעות... בטעות פתחתי את הדלת, לומר את האמת, אבל זה כבר פתוח. זה המנורה, כן. אוקיי. בטעויות משלמים. החדר הזה הוא די פשוט חדר גדול, הוא בגובה של 15 פיט, הקירות שלו מלאים ב... הקירות שלו עשויים ממוזייק, קוראים לזה בעברית. פסיפס. ומה שמעניין פה הוא שהפסיפסים הם לא נראים, למען אתם נראים כאילו נושאים ביד די אמנית, וכל אחד מהם מציג בכל איזה כמה מטרים בפסיפס יש כאילו תמונה של מטה. עכשיו אני חושב, אבא רוצה להסתכל שם, הוא פחות או יותר יזהה, כנראה ישירות ממכם, יש את הפסיפס של ה-State of the Magi. ואני חושב, אולי אפילו שלושה הצידה ממנו, יש פסיפס של ה-State of Defense. וכהלו וכהלו. אוקיי.
ואני חושב בדיוק משמאל לשיר יש את הרודודפק קיפר. כל מיני מטות קסומים. האם רגנר מזהה את העבודה? לא, זה פשוט... זה לא משהו, זה לא איזשהו סגנון שאפשר לזכות בצורה ייחודית. הבנתי, אוקיי. שנכנס לבדוק. אני פשוט חושב, כאילו, אני מסתכל על החשים. יש כאן עוד חדר, אני רואה? כאילו, זה המשך של פרוסדור. כן, יש פה מין מנהרה מוזרה, שנראה כאילו גם נחצבה בזווית מוזרה ובדיוק מוזר לתוך הקיר הזה. שיר, את באה? כן. אני אחפש רגע בחדר, אני אסתכל אם יש משהו מוזר נוסף בחדר רגע, תנו לי שתי דקות להסתכל, אז אני מסתכל. רגע, רגע, חכה. אלון! גלגל אינבסטיגיישן. אתה הולך מסביב, מסתכל, ואתה רואה כל מיני מטות שאתה מכיר את הצורה שלהם, אתה רואה Wand of Fireballs ו... Wand of Detection וכל מיני דברים כאלה נחמדים, אתה רואה גם כמה כאלה שאתה לא מזהה. כשאתה מתקרב לצד המערבי של החדר, אתה רואה שפחות או יותר באמצע הקיר שם יש את המוזאיק של ה-Staff of Thunder and Lightning, והוא שבור, סדוק וחרוך. אבל דני שעזר אותו בתור Staff of Thunder and Lightning. גם מישהו עתיד על זה Thunder and Lightning, אתה אומר? מה זה ה-Staff of Thunder and Lightning? אני פשוט לא מכיר, לא זוכר. I'll give you one guess what the Staff of Thunder and Lightning does. טוב, אני מתחיל להסתכל על הטנדר, כאילו על הדבר הזה, לראות אם כאילו יש פה איזה משהו סודי על הטנדר הספציפי הזה, או המטה הספציפי הזה. אתה לא רואה שום דבר אחר, זה פשוט הוא חלק מהמוזאיק, הוא עומד, משמאלו יש משמאלו יש מטה שנראה כמו מטה יחסית פשוט רק עם כוכב בקצה, ומימינו יש מטה שנראה כמו סליל שעשוי מעץ וכל מיני בועות בצבעים שונים יוצאות ממנו. אוקיי. שתי נקודות למי שמצא את המטות האלה. אגב, ראיתי שהמנהרה מצאת... The Staff of Shooting Star. אם אני זוכר יש אחד כזה, והשני אני לא זוכר את התיאור השני, סורי. קורה גם על החשים, אז אני... ב-80% לא, מג'י זה במרכז, לא? כן. איזה מטות... יש כאן Staff of the Magi? כן. Staff of Defense, Staff of the Magi, Staff of Thunder and Lightning. יש פה כנראה את כולם. כולם. אז יש פה את ה-Staff of Power, אתה אומר. כן, הוא נמצא פה. אברוס, נראה לך שאיכשהו אפשר, כאילו זה, אפשר לקחת השרביטים מהמוזאיקים איכשהו? זהו, חשבתי על זה. אני כאילו מנסה לראות אם אני מבין, זה... אני אעשה Detect Magic, בואו נעשה Detect. שור, אז אתה עושה בתור ריטואל? כן, אני אעשה כמה דקות. אז אני, בזמן שהוא עושה את זה, אני אעשה Identify נגיד על ה-Staff of Power, לראות אם זה עובד, תוך כדי שהוא כבר עושה Detect Magic. אני יכול לנסות להטיל שילד על ה-Staff of Defense, ואולי זה יעשה לו פופ-אפ. כן, שנסיים ונראות אם זה קסום. Identify על ה-Staff of Power. Staff of Power. לא נותן לך כלום. אבל כשאברוס מטיל Detect Magic, הקיר, כמעט כל הקיר המערבי זוהר באבג'וריישן. אגב, אני לא יודע אם שמעתם אותי או לא, אבל המנהרה שיש כאן מצד ימין ממשיכה, אז יש דרך להמשיך שמה. אוקיי.
לקחתי, כן, לא צריך לבד. כן, ברור. Abjuration? כן. אוקיי. את יתמוז. ליקית. מה? איס דמטיק. מה? הלוחש מילים מוזרות. שחר מלמל לעצמו. כן, לא הבנתי, לא מבין מה ממלמל, זה הקטע. אני ממלמל טאק, תברו. ליקית. ליקית. איס דה מג'יק. אני לא גמד, אני לא בודק לפי החושטעם שלי. וואו, יש, אנחנו רגילים להשתמש בחוש הראייה בתור חוש ראשי. כלבים למשל, דובים, משתמשים בחוש הריח בתור חוש ראשי. הטלפים משתמשים בחוש השמיעה בתור חוש ראשי. מה משתמש בחוש הטעם בתור חוש ראשי? נחשים. נחשים, כן. כן, נחשים. כן. נכון, תרמים את האוויר. אני חושב, לא, אני חושב שזה עדיין חוש משני, עדיין יש לי חושב שהריה שלהם חוש ראשי. גם זבובים דרך אגב מסתמשים בחוש הטעם, ואם אני לא טועה גם יתושים. כי הם נוחתים על משהו, הם טועמים אותו. טוב, אני חושב שזה עכשיו בשבילם חוש ראשי, אבל גם קרישים משתמשים בחוש הטעם שלהם בשביל לבדוק הרבה דברים. כן. לכן, תמיד תזכרו, אם נושך אתכם קריש, הוא בדק אם אתם טעימים, ו-99% המקרים הוא יחליט שלא. ואימא? 99% המקרים הוא החליט שלא. אתה אומר שאני לא טעים, רן? אז אתה אומר שחופשי להישאר ליד הקריש. אני אומר שבני אדם בדרך כלל לא טעימים לקרישים. שוב, זה כנראה יגרום לך המון נזק, אבל הוא לא רדף אחריך בכוונה. אתה אומר ששיקרו לי שראיתי את מלטעות? אני חושב, אם זוכר נכון את הסטטיסטיקה, יותר אנשים בארצות הברית, לפחות, נהרגים ממכונות ממכר שתייה שנופלות עליהם, מאשר מקרישים. השאלה מה מתים יותר, ממכונות או מהיפופוטמים? אני חושב שהיפופוטמים יש בוויילד בארצות הברית. לא, בכללי. לא משנה. מה אתה עושה עם הקיר? מה אתה עושה עם הקיר? כן, מה אני עושה? What do you do? אוקיי, do you touch it? נגעתי כבר בקיר. וואה, נגעת? זה לא עשה כבר. זה identify. זה כזה, do you touch it? Already did. Identify. Touch the wall. What? נגעתי בקיר. אבל נהייתי על זה identify. Yeah. Identify wall. לקיר יש קסם הגנה. אוקיי, והאידנטיפיי לא אומר לי איך משתמשים בזה? לא. אני אטיל דיספל. אתה אטיל דיספל? אני רואה את זה צריך לזרוק... ודאות. לא, אבל אתה יודע, ככה זה החיים, אימור. דו איט! גרגל אבילטי שק. Nothing happens. טוב. Again! שום. כן, אבל... יאללה, בוא נזרוק את כל ה-third level spells. אין לי עוד third level, עכשיו זה fourth level. אתה רוצה לדבר בזה? תעשה, מה אכפת לך? אתה רוצה לתת לו גיידנס? תראו, אני נותן לך צ'אפך. שמורדין יעזור לך. תודה. בואנה, רגלר נהיה יותר ויותר אלים בדרכות האלוליות שלו. הרבה יותר אלים. אלים? הוא נהיה אלים יותר? למה? במילה אלימות. וואו, לא, אין. אוקיי. אוי, לא, היית צריך את הגיידנס ל... תנסה שוב אם אתה רוצה. יאללה, אני אעשה עוד פעם. זה הדבר האחרון שאנחנו עושים היום. עוד פעם גיידנס, שמורדין יעזור לך. שם, in the name of all what's holy. פעם מה, זה מורדין מתחיל לקוס. מורדין ממש לא אוהב אותי. וואו, אני חושב שאולי לא נועדת להצליח בזה אחרון. לא, אני אצליח, יאללה. בוא, אנחנו ככה זה הדבר האחרון להיום, נכון? אתה רוצה עוד פעם? כן. אוקיי, אז אני מאוד מקווה שמורדין יעזור לך פעם כי אתה נועה. ואני אתן לך גיידן. אחלה. Oh my god, טוב תגלגל את ה-D4. 18. לא. וואו.
טוב, לפחות אנחנו יודעים מה ה-DC. ה-DC הוא 20. לא, הוא 19 אם כבר. טוב, סליחה. אבל ראינו שחלק מהאפקטים הקסומים של הליסטר הם DC 23. שיר, לכן דיספל? שיר ממריאו? עוד שעתיים יש לי, עוד שעה יש לי, לא שעתיים, עוד שעה יש לי. אוקיי, צקה? מה השאלה? יש לך דיספל מג'יק במקרה? לא, לא סיכנו את זה. אה, תמיד טוב לבדוק עוד פעם, אתה יודע. טוב, אז נראה לי חוזרים. נשבור את זה מחר. פרידום וומן, עדיין תקף? הוא תמיד תקף, לא, זה נראה לי שעה. הוא שעה בלבד. כן, זה רק שעה, זה כבר לא תקף. אני אוריד את זה. יש לך שם שניים. רגע, שנייה, אני אבדוק רגע משהו. סתם מסקרנות. כי אני עכשיו נזכר במשהו ואני רוצה רק לוודא. שנייה. אין לך... שמעת כבר בפייל אוף פאור שלך? כן. היה. חיפשת בחדר דברים סודיים? אני... עשיתי את זה בהתחלה, גילגלתי 16. הבנתי. טוב, אז אנחנו רוצים לעשות לונג רסט עכשיו, אני מבין. איפה, אתם רוצים שנלך לכספת ונעשה את זה שם כי זה המקום הכי בטוח כנראה כאן? כן, בוא נחזור לשם ונחזור לכאן מחר. אוקיי, אז רן, אתה יכול לעשות לנו פסט פורוורד? כן, you teleport directly? או שאתם רוצים ללכת דרך כל? בוא נראה את המחר. לא, אני חושב שתשגר אותנו. We can teleport directly, כן. כולם לבור ושיר משתגר. שוב. אוקיי. יש לנו אפילו 15 פיץ לתוספת מרחק אם צריך כדי להיכנס בתוך קיר בכוונה, אבל אני חושב שעדיף שלא. בונט. אופס. אז פורסים את הבור, נכנסים. לילה טוב חברים. לילה טוב. אוקיי, אני לא רוצה להתחיל משהו חדש לגמרי עכשיו. אז רק, אתם פורסים את הבור, הולכים לישון בפנים? כן. כולם הולכים לישון, או שמישהו נשאר ער לשמור ווטאבר? אברוס יהיה 4 שעות... כן, אברוס שומר 4, שיר 2 ורינגר 2. החלטנו כבר שזה מה שהוגן. רגע, למה המלאך... המלאך צריך לישון? המלאך, שאלה מעניינת, המלאך ישן. זה תלוי באיזה גרסה. הוא ישן. אני שואל בגרסה של ערן. הוא ישן. אוקיי, אז גם למה הוא לא מתחלק איתנו בשמירות? כן, מה... תבקשו. כן, אתה תצטרף לשמירה של רגנר, ואני ומלודי תשמור יחד איתי. אחלה. אני אטיל גם טייני הט בנוסף על הבור. אוקיי, תמיד טוב. טייני הט. אני רק מסדרים את כל הדברים שלכם, פורסים את הסקה שהיא מורות עבר ומתרגלים לישון. בשמירה של רגנר, בתוך תיבה סגורה, נעולה, אתם לא יודעים אפילו איך לפתוח את זה, ועם הטייני הט. איפה, מה רגנר עושה במהלך השמירה שלו? אני מניח שהוא לא הדליק את המקטרת כדי לא להפריע לאחרים לישון בבור הזה. הוא נשאר הבור. אני, כן, אני מניח שהוא יישאר בתוך הבור ופשוט יעביר את הזמן בשיחה עם המלאך. אגיד, יש לך סיפורים מעניינים מ... אתה זוכר? רגע, אמרת שאתה לא זוכר מאיפה אתה מגיע או איך הגעת? זה, שם, יש לך סיפורים מעניינים כזה... לא, אני לא זוכר כלום לפני ששחררתם אותי. לא, אתה לא זוכר על איזה אל אתה משרת, איפה היית, באיזה הר? לכן אני מקווה שאם אני אמשיך איתכם, אז זה יתברר באיזשהו שלב.
כי כרגע אין לי לשום מקום אחר ללכת. סתם, האם להטיל עליו... זהו, Greater Restoration, לא יחסיק. זה בדיוק מה שאני רציתי לשאול. אתה רוצה לנסות? איראן, האם אני חושב ש... אני שור, אני מאמין שיש לי את זה ב... נקלס, אני אנסה את זה רגע. פתאום, אוי, אני זוכר מי אני לא צריך אתכם יותר, ביי! רגע, אני רק רוצה לוודא, אני מאמין שיש לי את זה בשרשרת. בשרשר. מה שנקרא? הנה. פרייר בידס. כן, יש כאן Greater Restoration. שור, אני אשתמש ב... בנקלס, ואני אטיל בו בתור בונוס אקשן גרייטר, רגע, כן, בתור בונוס אקשן גרייטר רסטוריישן. זה יכול, one effect, רגע, בעצם גרייטר רסטוריישן, בוא נקרא מה עושה, one effect that charmed or petrified the target, אולי זה charm, נחשב, one cares, including target, attuned cursed magic, any reduction to the target's ability score, ו אפקט שגורם למקסימום hit point. אני לא חושב שזה מה שהוא צריך, אבל בוא ננסה. אני אגיד שיש הרבה דברים שאומרים שלא מציינים, אבל... כן, שכתוב עליהם, הבנתי, שכתוב עליהם שם שזה... גם נכון. הבנתי. שור, אני אנסה להטיל עליו עם הבונוס סקשן את ה-Greater Restoration. רגע, צורי. ברגע שאתה כזה מגיע להניח על התאה שלך, הוא פשוט תופס לך את היד ומסתכל לך שירת הפרצוף, בטוח שאתה רוצה לעשות את זה? אולי עדיף, אולי עדיף לי לא לזכור מה שקרה קודם. בוא תוזב לך את היד. אתה חושב שיכול להיות שהיית מישהו רע? אני לא יודע. לא עדיף פשוט להשתמש בחיים שיש לנו עכשיו. אתה יודע מה? אני מאמין כרגע שמה שאני עושה תורם לשיפור המצב בעולם, אני חושב שזה מה שאני אמור לעשות. מה אם לדעת יותר ישנה זה? יכול להיות שאתה צודק. אבל הוא כזה, הוא כשהוא גדול, אז הוא יושב מחוץ לבור, אני מניח שאתה עכשיו כנראה על המדף העליון או על השפה של הבור, הוא יושב מחוץ לבור בשבעה מזרחית, הכנפיים שלו פרוסות אבל מונחות ברגיעה, והוא מחזיק, כי הוא שומר, הוא מחזיק את המייס שלו אצלו, ואחרי שהוא אומר את מה שהוא אומר, הוא פשוט מניח את המייס שלו בצד ומחכה לראות מה תעשה. אז תראה, אז אנחנו מתכננים לחזור לבישור שלנו. טוב, אולי תרצה, אם אתה פוחד או אם אתה חושש מזה שיכול להיות שאתה אולי, זה אולי יספה לך לרעה, אז אולי נעשה את זה כשנהיה יותר מוקפים, אולי קודם כל בזמן אחר, שלא נצטרך לטפל בבעיות רציניות יותר, ובזמן תהיה לנו אנשים מסביבנו שיוכלו אולי לעזור או לעצור אותך במידת הצורך. בסדר. אוקיי. עוד משהו? לא. אז פשוט מעביר אתו את הזמן בשיחה להבין. אוקיי, אם זה הדבר שם שהוא זוכר, מה הוא אוהב, מה הוא חושב שהוא רוצה לעשות, אתה יודע, סתם. אז שוב, הוא יגיד שהוא מקווה, זאת אומרת, הוא יודע אינהרנטית שהוא נציג של ישות עליונה, ולכן, ולפי מה שהוא יודע לפחות, וכנראה גם בגלל מה שהוא קולט מכם, איך שהוא נראה אומר שהוא נציג של טוב, ולכן הוא מנסה לעזור, והוא מקווה שזה הדבר הנכון לעשות. רגע אחד. אני מאמין... בוא נבדה את זה? מורדין. כן, בדיוק אני... מאיפה אתה? תן לי מהראש. אני מאמין שיש לי פאקינג קומיון מוכן. אוקיי. יודע מה? תמתין רגע אחד, תשמור רגע.
אני אומר ואני מטיל קומיון. כמה זמן לוקח להטיל קומיון? אני שמח ששאלת, one minute. לא, okay. רגע. רגע, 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 אני סתם אמרתי לך את זה. אוקיי, אז אתה מתחיל להטיל את זה, ואתה לשנייה עוצר באמצע כשאתה שם לב שהוא מסיט את הראש שלו בחדות לאיזשהו כיוון, שנייה אחרי זה הוא תופס את העלה שלו שמתחילה לזהור בלהבות לבנות, והוא כזה מסתכל מסביב, והשעה עכשיו היא בחמש בבוקר, מסתכל מסביב. משהו מאוד לא בסדר קרה, אבל אני חושב שפספסנו את זה. זה גם פרספשן. או, דאם. פרספשן. כן, אני חושב שאתה שם לב... ברגע שהוא אומר את זה... הוא מתעטש. ברגע שהוא אומר את זה, אתה באמת... מתחיל לשים לב, ואתה שם לב שבאמת יש רטט ever so slightly ברצפה ובכל החדר. ואחרי רגע קל, זה מה? לא, הוא ממשיך, הוא פשוט ממשיך. ברגע ששמת לב, אתה לא יכול להתעלם מזה. אוקיי. אני שם יד על זה, על הרצפה, כאילו לראות אם אני מרגיש שזה הולך ומתגבר, הולך ונחלש, אם נשאר אותו דבר. זה נשאר די אותו דבר, זה מרגיש כמו אפטר שוק של רעידת אדמה מאוד מרוחקת. אבל שממשיך. בואו נסיים, אתה תזכור את הקומיון הפעם הבאה. אוי ווי. טוב, נהדר. טוב, אנחנו חוזרים, אין לנו יותר עיר רבותיי. כל הקמפיין הזה, כל החמש שנים האלה. לא נורא. נמצא עיר אחרת, הכל טוב. טוב, אז זה הסוף להיום. טכנית זה לא העיר של אף אחד מאיתנו. זה נכון. לילה טוב. לילה טוב. You're really trying, come on, man. אבל זה קשה.